ריקורד, מקליט, יופי. אוקיי. אז יום אחד בארץ רחוקה היה נמל תעופה, גיבורנו אמנון עובד בנמל בהעמסת תיבות על המטוסים. כיוון שמטוסים גבוהים והתיבות כבדות, אמנון בנה מסוע שנע במהירות קבועה V0, בעלת מקדם חיכוך קינטי μk ומקדם חיכוך סטטי μs. את המסוע הגביה בזווית אלפא יחסית לציר X, וזאת על מנת להקל על עבודתו. אוקיי, וניסיתי לצייר פה שיהיה ברור לכולם על מה אני מדבר. אז אמנון מקנה לתיבה בעלת מסה M, מהירות התחלתית של 2V0, במטרה שתגיע למטוס שבקצה המסוע. ה-2V0 זה בכיוון המסוע, אתם רואים שבציור יש את הוקטור של המהירות של התיבה בזמן 0, אז זה 2V0 בכיוון X טאג כובע. כשהגדרתי בציור את X טאג ו-Y טאג, זה בכיוון המסוע וניצב למסוע. וגם מהירות המסוע, כמו שהיה נתון, זה VM, V מסוע, שווה ל-V0 בכיוון X טאג כובע. אוקיי? שאלות כלשהם לגבי השאלה. שאלות לגבי השאלה. אם לא, אז תגידו, אני אמשיך. אז או שלכולם התקלקלו המיקרופונים, או שלכולם זה ממש ברור. מה זה? אוקיי. אז א', סרטט גרף של כוח החיכוך כתלות בזמן, הפועל על התיבה לאורך תנועתו. אז אני אעבור לטאבלט בשביל זה. יש מישהו שלא הוריד את הקובץ? אם כן, אז זה זמן טוב לעשות איזה צילום מסך של התרגיל, או להיכנס למודל להוריד אותו. אוקיי? כי אני מפסיק את השיתוף מסך בעצם. שנייה. אוקיי. אז מה... רגע. יונתן, תוכל לשים אותו לאורך את הטאבלט? לא שמעתי אותך? תהפוך את הטאבלט, כי רואים קטן. כן, אני יודע, אבל ככה, אני תמיד בהתלבטות. אם אני עושה ככה, אז יש לי נורא מעט שורות לרשום, עד שזה נגמר. אם אני עושה ככה, אז אמנם ברוחב זה צר, אבל יש לי הרבה יותר שורות. אז אני אנסה בתור התחלה את הצורה הזאת, ונראה איך זה הולך. אוקיי? אז מה ביקשו מאיתנו? אני מזכיר, ביקשו מאיתנו לסרטט, רגע, אני מצב מחק. רגע, יונתן, עושים את התרגיל מההתחלה? כן, כי אני לא יודע מי היה ומי לא היה בסדנה הקודמת, אז כדי בקודמת סיימנו את א', אז כדי שיבינו אותי בבית ג' והלאה, אני מהר מזכיר את א', אוקיי? ושוב, אם מישהו לא היה ולא מבין, זה בסדר, כאילו דברו ואני אתעכב על מה שצריך, המטרה שלי שכולם יבינו. אז מה שביקשו מאיתנו זה את כוח החיכוך, F חיכוך, כתלות בזמן, נכון? אני לא רואה עכשיו את הדף, תקראו רגע. סרטט גרף של כוח החיכוך, כתלות בזמן, הפועל על התיבה, לאורך תנועתו. אוקיי? זה מה שמבקשים מאיתנו לעשות. אז אנחנו צריכים באופן כללי, כשיש לנו תרגיל עם הרבה דברים שמשתנים בו, זאת אומרת, מה אני מתכוון שעם הרבה דברים שמשתנים בו? בהתחלה התיבה הזאת, אני מצפה שהיא תחליק כלפי מעלה. נכון? למה אני מצפה שהיא תחליק כלפי מעלה? כי בהתחלה, המהירות של התיבה, זה כזה, עם כזה, זורם איתי? יופי. המהירות של התיבה הוא פעמיים V0, בזמן שהמהירות של המסוע הוא רק V0. זאת אומרת, אם הייתי שואל את המסוע מה המהירות של התיבה, מהו V טאג, המהירות היחסית, הוא היה אומר לי V0 בכיוון X טאג כובע. נכון? בגלל בעיני המסוע הוא רואה את כל העולם זז אחורה. זה כמו שאני נוסע קדימה באוטו, אם אני מסתכל מבעד לחלון, אני רואה כאילו כל העולם זז אחורה. אם אני שואל את המסוע, הוא רואה את כל העולם זז אחורה במהירות V0, ולכן הוא יראה את התיבה נעה קדימה, סך הכל במהירות V0. אז הוא רואה אותו מחליק על גביו, ומכיוון שיש מקדם חיכוך קינטי, אז אני מצפה שיהיה חיכוך קינטי.
זאת אומרת, אם אני אעשה שקול כוחות על התיבה בזמן 0, זה בעיה עם הדבר הזה. שנייה. אוקיי? אז אם אני עושה שקול כוחות על התיבה, בואו נצייר תיבה. נחמד. ובואו נעשה כוחות. כוחות אני אנסה לשמור על אחידות, אני אנסה לעשות את זה תמיד באדום. אז יש לנו את הנורמל לפה, יש לנו את ה-mg לפה. אנחנו יודעים שהזווית הזאת היא אלפא. ויש לנו את החיכוך. ותמיד יש לנו את ההתלבטות איזה סוג חיכוך מדובר ומה הכיוון של החיכוך. אז סוג החיכוך לפני רגע אמרנו חייב להיות חיכוך קינטי, בגלל שיש מהירות יחסית בין המשטחים. התנאי לחיכוך קינטי זה שיש מהירות יחסית. אם אין מהירות יחסית, מדובר בחיכוך סטטי, אוקיי? אז אנחנו יודעים שבהכרח מדובר בחיכוך קינטי. עכשיו השאלה, מה הכיוון שלו? תמיד יש לי התלבטות 50-50, זה או למעלה או למטה, אוקיי? איך אני יודע בכל זאת להגיד שזה למטה? דיברנו פעם קודמת שיש הרבה דרכים לדעת. אני משתדל בדרך כלל פשוט לדמיין שאני התיבה. זאת אומרת, אם אני מחליק על משטח ואני נע קדימה, אני מרגיש חיכוך אחורה. אז בעיני התיבה, הכוח שהיא מרגישה הוא אחורה. אוקיי? אז רק נשלים את הסימון פה, זה FK. ואנחנו רוצים לפרק את MG לרכיבים. אז בואו נעשה את זה. אני ננסה עם הטריק הזה, אולי זה יותר יפה. אנחנו רוצים לפרק אותו ככה, לזרום, יהיה טוב, ככה. אבל שאי אפשר לתת חטיפים לטאבלט כזה, כמו אילוף של כלב. אוקיי, אז עכשיו תמיד צריך למצוא את אלפא. אני קצת אסדר פה. אנחנו יודעים שאלפא הייתה הזווית הזאת. זאת היא אלפא. ואני רוצה למצוא אותה במשולש שאני משתמש לפירוק וקטורי של MG. אז אני רואה שהזווית הזאת, זאת היא 90, כי MG ניצב לציר X, אז זאת היא 90, זאת אומרת שהזווית פה למעלה זה 90 מינוס אלפא. נמחק. 90 מינוס אלפא. והיא זווית מתחלפת עם הזווית הזאת. אתם רואים שזה וזה, זה אותו זווית. אז בהכרח, הזווית פה למעלה היא חייבת להיות גם אלפא, כי גם פה יש 90 אלפא. אוקיי? זו גיאומטריה יחסית בסיסית, ואני תמיד אוכל סרטים, בגלל זה אני תמיד מקפיד, ואני אפילו כשאני עושה את זה לבד, אני אומר לעצמי את זה בקול רם, כי זה מונע ממני לעשות טעויות. אוקיי? אז מצאנו את אלפא, ולכן אני יודע שהרכיב פה למטה, עושה את זה בשחור, הוא רק כמה צבעים. יש לי mg סינוס אלפא, כי זה מול, ו-mg קוסינוס אלפא. אוקיי? האם יש עוד כוח שפועל לדעת מישהו על הגוף הזה בהתחלה שהוא מחליק כלפי מעלה? לא? אוקיי? יכול להיות שאין לכם דעה פשוט. אז אין עוד כוח, כולם שתקו אומר שכולם צדקו, אז אם אני אעשה את שקול הכוחות, בואו נתחיל מציר y tag, אז יש לי נורמל כלפי מעלה מינוס mg קוסינוס אלפא, למה זה שווה? ל-0. למה? כי אין תאוצה כלפי מעלה. אני מסכים איתך, אבל השאלה שלי היא למה זה נכון. עוד מישהו? זרקו רעיונות, למה זה נכון שהתאוצה בכיוון y תג היא 0? אז אני מסכים שזה נכון, זאת אומרת לכתוב פה 0 זה מדויק, אבל למה זה נכון? זה חשוב להבין למה זה נכון. תנחשו, אני אוהב ניחושים. זרקו רעיונות. למה זה נכון? אנחנו קבוע רושמים 0, כאילו זה משהו ידוע. אם אנחנו לא יודעים להסביר את זה לעצמנו, אז אנחנו לא נדע מתי זה לא נכון. כי אין מהירות בכיוון y? אוקיי, אז הטענה של, אני מבטא נכון, סינר? כן.
הטענה של סינר, אין מהירות. אם אין מהירות בכיוון מסוים, זה אומר שאין תאוצה. אבל זה לא מספיק טוב, כי אנחנו מכירים הרבה מקרים שאין מהירות, ובכל זאת יש תאוצה. למשל... אין תנועה בכיוון Y. אוקיי, אבל גם את זה אנחנו מכירים, שיש מקרים שאין תנועה בכיוון מסוים ועדיין יש תאוצה. למשל, אני אתן דוגמה הכי קלאסית לזה. אם אני נע במעגל, אני נע לאורך המעגל הזה, בכיוון הרדיאלי אין לי תנועה ואין לי מהירות. אבל בכל זאת, לימדו אותנו שיש כזה תאוצה, תאוצה רדיאלית. נכון? כן. יפה. אז השורש העניין פה זה איכשהו קשור באמת בתנועה מעגלית. ואני אנסה לפשט כמה שיותר את הרעיון, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי כמעט בכל מבחן סוף מנסים להפיל בדיוק על הנקודה הזאת. אנחנו יודעים מחוק ראשון של ניוטון, שאם אני לא מפעיל כוחות על גוף, מה שהוא עושה זה מתמיד במצבו, כלומר שומר על המהירות שיש לו, ונע בקו ישר. מסכימים? זה אני מאוד מקווה שאתם מסכימים עם ניוטון ואיתי. אז עכשיו, אם אני רואה גוף שהוא פונה, למשל הגוף שציירתי פה שעושה מעגלים, הוא לא יכול להיות על פי חוק ראשון של ניוטון שהוא פנה, מבלי שמישהו יפעיל עליו כוח שיגרום לו לפנות. כי המצב הטבעי שלו זה להתמיד בקו ישר. בסדר עד כאן? דניאל, סינר, כן? מעולה. אז למשל אתם יכולים לדמיין אם אתם לוקחים יו-יו על חבל, מסובבים אותו, החבל בעצם מפעיל מתיחות על היו-יו וגורם לו כל פעם לשמור על תנועה מעגלית. אם אני אחתוך פתאום את החבל, היו-יו ימשיך בקו ישר. זאת אומרת, דמיינו, וזה היה יו-יו שעושה סיבובים כאלה. עכשיו אני חותך את החבל, הוא ימשיך בקו ישר. בגלל חוק ראשון של ניוטון, אני יודע שזה יקרה בהכרח. אוקיי? אז עכשיו, מה שזה מלמד אותנו, זה שיש שתי סוגים של תאוצות. כוחות שהם בכיוון המהירות שלי, הם יכולים לגרום לשינוי של גודל המהירות שלנו. וכשמישהו אומר תאוצה, בדרך כלל הוא חושב על התאוצה הזאת, אבל זו לא התאוצה היחידה, זה מה שחשוב להבין. התאוצה המשיקית, בעצם מה זה אומר משיקית? זה ההגדרה, זה התאוצה שהיא בכיוון המהירות. זאת אומרת, A וקטור זה התאוצה שהיא בכיוון המהירות. וזה אומרים עליה שהיא משיקה למהירות. התאוצה שהיא בכיוון המהירות, אם תסתכלו בדף נוסחאות, אחד ההגדרות שרשום שם זה שינוי גודל המהירות בזמן, כפול וקטור המהירות. זאת אומרת, היא אחראית לשינוי גודל המהירות. אם המהירות לא משנה את הגודל שלה, אז הנגזרת הזאת תהיה 0, ואז אין תאוצה משיקית. זאת אומרת, אני מדמה את זה תמיד לאוטו, כשאני לוחץ על הגז אני מאיץ, כשאני לוחץ על הברקס אני מאט, אבל שני הכוחות האלה הם לא מזיזים אותי לא ימינה ולא שמאלה, הם רק מגדילים או מקטינים את המהירות שלי, אוקיי? אבל, כמו שראינו בתנועה מעגלית, דוגמה עם היו-יו וכן הלאה, אם אני רוצה לפנות, אני צריך להפעיל כוח שהוא ניצב למהירות. זאת אומרת, הכוח, המהירות בציור הזה, הוא כל הזמן משיק למעגל. הוקטור המהירות תהיה לפה. אז אם אני רוצה לגרום למישהו לפנות, אני צריך לדחוף אותו בניצב לכיוון שהוא מנסה לזוז. כי אם אני אדחוף אותו בכיוון שהוא מנסה לזוז, אני רק אגביר לו את המהירות, אבל הוא ימשיך בקו ישר. אם אני אפעיל עליו כוח במנוגד לכיוון שהוא נע, אני רק יעט אותו. אם אני רוצה לגרום לו לפנות, אני חייב להפעיל עליו כוח שהוא או ימינה או שמאלה. אוקיי? הכוח הזה לא משנה את גודל המהירות שלו. כשאני גרמתי ליו-יו לעשות סיבובים, לא הייתי יכול לעשות זה במהירות קבועה. לא הייתי חייב שגודל המהירות שלו ישתנה. אבל גרמתי לו על ידי הפעלת כוח לעשות פנייה. והדבר הזה אנחנו קוראים תאוצה רדיאלית. ותאוצה רדיאלית היא שווה ל-V בריבוע חלקי R. ש-R זה רדיוס העקמומיות שאתה עושה. אוקיי? עד עכשיו אמרתי משהו שלא שמעתם עליו בעבר, לא הכרתם, הפתעתי מישהו, אני מקווה שלא. אם כן, אז יופי שבאתם לעשות זה. אוקיי, אז איך כל זה קשור לזה שרשום פה 0? אז y תג כובע
מהו יחסית לוקטור המהירות? זאת אומרת, אם הייתי שואל v כובע, y תג כובע, מכפלה סקלרית ביניהם, למה זה שווה? זאת אומרת, מה הזווית שביניהם? השאלה שלי ברורה? האם השאלה ברורה? כן, לא, אולי. אם אתם לא מגיבים, אני לא יודע. יכול להיות 90? כן, היא 90. למה היא 90? כי אם נסתכל בציור, המהירות היא לפה. אני אעשה את זה בצבע אחר שלא נתבלבל עם הכוחות. רגע. מהירות אני אשתדל שיהיה... צבעים גרועים יש לי פה. טוב, נעשה את טורקיז הזה ונגדיל קצת את העט. מהירות הוא לפה, ו-y תג כובע הוא לפה. זאת אומרת, הוא ניצב, אוקיי? באמת 90 מעלות. ואנחנו יודעים שמכפלה סקלרית זה יצא 0, בגלל זה ניסחתי את זה ככה, אוקיי? אז כשאני מדבר על סכום הכוחות בכיוון y תג כובע, האם זה שווה לתאוצה המשיקית, תאוצה רדיאלית, משהו ביניהם? זאת אומרת, בגלל שזה ניצב לכיוון המהירות, בהכרח מדובר בתאוצה הרדיאלית, אוקיי? זאת אומרת, כוח שמופעל בניצב לכיוון המהירות, הוא רק יכול לתרום לתאוצה רדיאלית, זו ההגדרה של תאוצה רדיאלית. עכשיו, אם אני נע בקו ישר, כן? מה יהיה התאוצה הרדיאלית שלי? גוף שמתמיד בקו ישר, על פי חוק ראשון של ניוטון, זה אומר שלא פעלו, סכום הכוחות בכיוון הרדיאלי היה 0, אחרת הוא היה פונה. אז הגוף שלנו, אנחנו יודעים עליו מראש שהוא נע בקו ישר. אני יודע שאם אני אסתכל עוד דקה, הוא יהיה פה. זאת אומרת, הוא ממשיך בקו ישר. אני יודע עליו מראש שהוא לא עושה סיבובים. ובגלל שאני יודע שהוא לא עושה סיבובים, אני יודע שהתאוצה הרדיאלית שלו שווה ל0. זה הסיבה, דניאל וסינר וכולם, כי בעצם אף אחד לא ענה לי, זה הסיבה למה כשאנחנו עושים שקול כוחות על הגוף הזה, אני יודע להגיד שה-n מינוס mg קוסינוס אלפא שווה ל0. בגלל שאני יודע שהוא עושה תנועה קווית. אוקיי? זה הנימוק, אין נימוק אחר. אין שום דרך אחרת לדעת את זה. אם למשל, ופה נכנס הטריק שתמיד עושים במבחנים, אם היו נותנים לכם מדרון אחד כזה, ועליו תיבה שמחליקה לפה, וסעיף אחר מדרון משופע כזה, ועליו תיבה פה, שנעה גם כן מחליקה כלפי מטה, אז פה מדובר, במקרה השמאלי, מדובר בתאוצה רדיאלית שהיא 0, בגלל שזה 0, בגלל שהגוף עושה תנועה קווית, ופה הוא בעצם עושה חלק ממעגל. אז פה התאוצה הרדיאלית שווה v בריבוע חלקי r, היא לא שווה ל0. אוקיי? וטעות מאוד נפוצה זה שאנשים פה אומרים הנורמל לפה, mg קוסינוס אלפא לפה, ואז הם מסיקים את המסקנה השגויה שהנורמל שווה ל-mg קוסינוס אלפא, שזה פשוט לא נכון במקרה הזה. זה נופל להם כל הסעיף, כל המשך השאלה, כי הם הניחו הנחה שהיא לא נכונה. אז אם יש מישהו פה שעדיין לא ברור לו מתי זה נכון להגיד 0, מתי זה לא נכון, מכל הלב אני ממליץ לו להגיד עכשיו, כדי שאני יכול להסביר את זה שוב. אם כולם שותקים, אני מניח שהבנתם. אוקיי? סבבה. אז אנחנו יכולים להמשיך בתרגיל. אני אשאיר את הדבר הזה, כי אני באמת אעלה את הדפים, ואז אולי זה יכול לשמש אתכם. אז אני אעתיק את המשוואה שהתחלנו להמשך הדף. קופי, קופי, קופי. פייסט, נו? תודה. אוקיי, אז כמו שאמרנו, הגוף שלנו, בעצם אנחנו מבינים שהוא עושה תנועה קווית, ומתוך ההבנה שהוא עושה תנועה קווית, אז אנחנו יודעים שהתאוצה הרדיאלית שלו היא 0, ולכן המשוואה הזאת היא 0. נחזור לשחור. אוקיי, אז הנורמל שווה ל-mg קוסינוס אלפא. מעולה, בואו נמשיך. סיגמה f x תג, נעשה כזה קו,
סיגמה fx תג, אני זוכר בעל פה, אם מישהו רוצה אני יכול לחזור לציור, היה לנו מינוס mg סינוס אלפא, ומינוס fk, ולמה זה שווה? ל-MA. נכון, וה-A הזה, אם אני רוצה לדייק, זה בעצם A משיק, אבל פה זה לא כל כך מטריד אותנו, אז אני אשאיר את זה פשוט A. כי אצלנו אין A אחר, גוף שנע בתנועה קווית לא יכול להיות לו תאוצה רדיאלית, אז ברור שהתאוצה היא משיקה, כאילו זה פועל יוצא של זה. סבבה. אז אם אני רוצה לדעת את... טוב, בעצם האמת שאני לא צריך את זה כרגע. נכנסתי לקוחות ולא היה צורך, זה משהו שקורה הרבה, גם לי וגם לכולם. פה לא היה צורך כי אני רק רוצה לדעת את FK, זאת אומרת, אני צריך את הנורמל בשביל זה, כי אנחנו יודעים ש-FK שווה ל-μk n מינוס v כובע רלטיב. אז במקרה שלנו, עכשיו שאני יודע את הנורמל, זאת אומרת, זה מיותר, אני שם את זה x כזה, אולי אני אשתמש בזה אחר כך. אז אם אני יודע את הנורמל, אז אני יודע ש-fk זה μk mg קוסינוס אלפא, ומינוס v רלטיב כובע, אמרנו שזה מינוס x תג כובע. זאת אומרת, גם מה שציירנו בציור. אוקיי? אז זה בהתחלה. עכשיו, השאלה האם הדבר הזה יימשך לנצח? האם לנצח זה יהיה כוח החיכוך שהתיבה הזאת מרגישה? כי אם כן, אז הגרף שלי יהיה קצת משעמם, אני חוזר לגרף של ההתחלה. אמרנו שיצאנו עכשיו שלילי, זאת אומרת, אם אני רוצה לסרטט פה, זה קו כזה, שהוא קבוע, ראינו שהוא לא תלוי בזמן, אני יכול תכף לחזור לביטוי, אבל הביטוי שקיבלנו הוא לא תלוי בזמן. אני אוסיף פה את הנורמל רגע. אוקיי? טוב, מספיק ארוך. זה ממשיך לנצח, וזה איזשהו ערך שקיבלנו, ערך שלילי שהוא קבוע. אז השאלה שלי אליכם, האם זה התשובה לאלף, או שחסר פה משהו בתמונה? זה לא יהיה כל הזמן ככה. אוקיי, למה? כי נראה לי שבאיזשהו שלב הם ישבו את המהירויות, לא? יפה, נכון. בעצם, אם נסתכל, אם היינו ממשיכים את המשוואה שמחקתי פה, אז אני אעשה undo למחיקה, טריקים, אוקיי? אם אני מסתכל על המשוואה, אם אני מבודד את A, בואו נבדוק למה A שווה, אז יש לי מינוס mg סינוס אלפא, מינוס μk mg קוסינוס אלפא, שווה ל-ma, m אני יכול לצמצם, אז A שווה למינוס g סינוס אלפא, פלוס מיו קוסינוס אלפא. אוקיי? אלפא שלנו הוא בהכרח קטן מ-90, זה אומר שהסינוס הוא בהכרח חיובי, הקוסינוס הוא בהכרח חיובי, המיו הוא בהכרח חיובי, אז התאוצה הזאת היא כל הזמן שלילית, בהכרח. ואם היא שלילית זה אומר שהגוף מאט. עכשיו, כל הניתוח שלנו התחיל מזה שיש מהירות יחסית, וכמו שקרן אמרה, אם הגוף הזה כל הזמן מאט, מתישהו הוא יגיע למהירות של המסוע. ואם הוא מגיע למהירות של המסוע, אז כבר לא מדובר בחיכוך קינטי. אוקיי? מאותו רגע אין מהירות יחסית ביניהם, אני צריך להתחיל לחשוב על זה במונחים של חיכוך סטטי. בסדר עד כאן? זה מה שאמרתי ברור? כן. מעולה. אז עכשיו, שהגעתי לחיכוך סטטי, יכולים לקרות אחד משתי דברים. ואנחנו בעצם, אין לנו פה את הכלים לדעת מה יקרה, אנחנו יכולים רק לנתח את שתי המקרים בנפרד ולהגיע למסקנה. מקרה אחד, עכשיו אני מתאר את המצב שהגוף נע במהירות v0, אבל גם המסוע נע במהירות v0, זה כאילו הוא לא נע יחסית למסוע. זה לא כאילו, הוא לא נע יחסית למסוע. אז לכוחות אליו עדיין יש לנו, אמרתי שאני אעשה את זה באדום, אשתדל, עדיין יש לנו לפה mg סינוס אלפא. אוקיי? עכשיו אני צריך לשאול את עצמי מה יעשה החיכוך. אז אם אין מהירות יחסית, הסכמנו שזה חיכוך סטטי. לאיזה כיוון אתם חושבים שיהיה חיכוך הסטטי? תמיד יש את ההתלבטות ימינה-שמאלה, אז מה אתם חושבים?
אתם יכולים גם לזרוק לי רעיונות מה ההתלבטות שלכם, כששואלים אתכם שאלה כזאת, מה אתם מפעילים בראש כדי בכלל להגיע למסקנה כזאת? לאן הגוף זז, כאילו למעלה או למטה? הגוף יחסית למשטח לא זז, בגלל זה אני מדבר על חיכוך סטטי. אז לא יודעת. זאת אומרת, תמיד כשאת מתעסקת בחיכוך סטטי, יחסית למשטח הגוף לא זז. אז תמיד יהיה לך את ההתלבטות הזאת. בגול הוא אמר לצייר את זה תמיד לכיוון החיובי. את החיכוך? כן, ואז זה כבר מסתדר עם המינוסים, ואני לא יודעת. אוקיי, מה שהוא אמר, לא ראיתי את הגול, אבל אני מנחש שמה שהוא התכוון, באלגברה, כל עוד יש לי רק נעלם אחד, הנעלם הזה יכול להיות חיובי ושלילי, לא אכפת לי. זאת אומרת, אם יש לי משוואה שיש לה רק נעלם, לצורך העניין, אני מנסה לפשט את מה שאני מתכוון, יש לי כזאת משוואה x ועוד 3y, בלה בלה בלה. אם הכל ידוע פרט ל-x, x יכול להיות שלילי, נכון? שאני אפתור את המשוואה, אני אגלה מה הסימן של x. אז אני משאיר אותו בהתחלה כחיובי, ואז כשאני אפתור אותו, יכול להיות שהתשובה תהיה ש-x שווה למינוס 3, סתם אני אומר. אוקיי? אז הוא צודק שאם אני לא יודע את הכיוון של החיכוך, אני יכול פשוט להציב אותו במשוואה, במקרה הזה זה כנראה משוואת החוק שני של ניוטון, ולחלץ מה הכיוון שלו. אבל פה יש לנו לא בהכרח רק נעלם אחד. איך אני יכול להראות את זה? לא, האמת, שאת מה, אני זורם עם קרן. זאת אומרת, אפשר להגיע לזה אינטואיטיבית, אפשר להגיע לזה באמת טכנית. אז בואו נגיע לזה צורה טכנית, ואז נחזור לאינטואיציה. בסדר? אז סיגמה F X tag, במקרה החדש, זה כאשר V תיבה שווה V0. אוקיי? זה התנאי, כי רק אז אני מדבר על חיכוך סטטי. אז יש לי חיכוך סטטי שכמו שקרן הציע, אני מסתמן אותו בכיוון החיובי, אולי הוא יצא גודל שלילי, ואז זה אומר שהוא בכיוון השלילי. אז יש לי 0 מינוס mg סינוס אלפא. אוקיי? עכשיו, מה האפשרויות שעומדות לפניי? אפשרות אחת זה שהוא לא מאיץ, זאת אומרת, הוא שומר כל הזמן על מהירות v0. ואז במקרה הזה הוא יהיה כל הזמן עם תאוצה 0 וכל הזמן עם מהירות v0. זה מקרה אחד. איך קוראים למקרה הזה? כשמישהו מנסה להסביר את המקרה הזה, איך קוראים לזה? ניחוש? יש מלא תה, אני יכול לחכות. תראי, אני אפילו ננצל את הזמן להוריד חולצה כי חם לי. תקעו רגע, יופיע בהקלטה. כן, איך קוראים למצב הזה שתאוצה היא 0? מהירות גבוהה. נכון, תנועה במהירות קבועה, וזה בעצם אומר שהגוף לא מחליק, אוקיי? כי אם הוא היה מחליק על המשטח, היה מהירות יחסית ביניהם, אבל הוא תקוע בדיוק במהירות של המשטח. אז זה במקרה א', זה לא מחליק, אוקיי? ומה היה קורה אם הוא כן היה מחליק? בוא נגיד, מה היה יכול להשפיע על כך שהוא כן יחליק? 0 לא יכול לקבל כל ערך, נכון? 0 יכול רק להיות קטן שווה למיו SN. אז אם לצורך העניין, סתם היפותטית אני אומר, מיו SN יוצא שווה 3 ניוטון, אוקיי? הגבול העליון שלו הוא 3 ניוטון, סתם נגיד והצבתי נתונים וזה מה שיצא, וה-mg סינוס אלפא הוא יוצא 4 ניוטון, שוב פעם היפותטית, אתם מסכימים ש3 פחות 4 זה לא 0, נכון? זאת אומרת, במצב כזה, החיכוך לא היה יכול להחזיק את הגוף מלהחליק שמאלה, הוא לא היה לו מספיק כוח לעשות את זה. ואז המקרה השני זה שהוא כן מחליק. אוקיי? אז תמיד כשאני מתעסק בחיכוך סטטי, ההתלבטות שלי זה האם החיכוך מספיק חזק או לא, האם אני מחליק או לא. אוקיי, ברור? זה חשוב. אם זה לא ברור, תגידו. אוקיי, מעולה. אז אנחנו עכשיו רוצים לנתח את שתי המקרים. המקרה הראשון זה שהחיכוך מספיק חזק,
ואז אני רוצה בשביל הגרף שלי למעלה לצייר מהו החיכוך, אז החיכוך, אני רק צריך לבודד אותו, הוא mg סינוס אלפא. אוקיי? זה המקרה שהוא לא מחליק, אז בואו נחזור לגרף, נצייר את זה. אז הגענו פה לאיזשהו זמן, שבזמן t כוכב הזה, מה שמיוחד ב-t כוכב זה ש-v ב-t כוכב, v של התיבה ב-t כוכב שווה ל-v0. אוקיי? זה מה שמגדיר את הרגע הזה. הרגע שבו המהירות שלו נהיית v0, ברגע הזה ראינו שהוא, אחד האופציות זה שהוא עובר לחיכוך סטטי, והערך שלו ראינו, לא מעניין כל כך, בואו נשים פה 0. אוקיי, אני יודע את הערך של הנקודה פה, חישבנו אותה, אני יודע את הערך של הנקודה פה, הגרף שלי קטן, אז אין לי איפה לכתוב את זה. אז הערכים ידועים. בסדר? עכשיו, אם החיכוך סטטי מספיק חזק, מתישהו זה ייגמר הדבר הזה? זאת אומרת, זה ימשיך הנצח, או שעוד פעם הולך להשתנות משהו? השאלה ברורה או שאני אחזור על עצמי? אתה יכול לחזור על עצמך? כן, בשמחה. אני שואל, כל הזמן בשאלות בפיזיקה, אני צריך לשאול את עצמי, מה תחום הגדרה של הזמן? האם הדבר הזה הולך ליפול לנצח, או מתישהו יפגע במשהו, מתישהו ישנה את המהירות שלו, ישנה את התאוצה שלו, כי אחרת הפתרון שעשיתי הוא לא שלם. אז פה אני שואל, אנחנו עכשיו במקרה, דמיון מודרך, במקרה שהוא החליק עד שהוא הגיע, הוא החליק, הוא מעט, מתישהו מגיע למהירות V0, ובמקרה שהחיכוך הסטטי מספיק חזק להחזיק אותו, האם זה מצב שהוא זמני או שהוא לא זמני? הוא תמיד יקרה, זאת אומרת, הוא ימשיך ככה לנצח. ימשיך, לא? נכון, ימשיך. אם החיכוך סטטי היה מספיק חזק עכשיו, אז הוא יהיה גם מספיק חזק עוד דקה ועוד שעה ועוד 100 שנה, כמובן שמתישהו ייגמר המסוע שלנו, אבל כל עוד לא נגמר המסוע, שזה גבולות התרגיל שלנו, ברגע שהתיבה מגיעה למטוס נגמר התרגיל. אז כל עוד המסוע קיים, הוא ממשיך ככה לנצח. אפשר היה להמשיך את הקו השחור הזה לנצח. מה שאי אפשר היה לעשות עם הקו הכחול שראינו, כי ראינו שחייב להיות זמן שבו הוא מעט מספיק כדי לעבור לחיכוך סטטי. אוקיי? אבל אני מזכיר, זה רק מקרה אחד. יש עוד מקרה, זאת אומרת, זה המקרה שבו את התנאי נראה לי אנחנו מוצאים בסעיף אחר, אז נמצא אחר כך את התנאי, אבל זה המקרה שבו החיכוך סטטי מספיק חזק. עכשיו בואו נדבר על המקרה שהוא לא מספיק חזק. אם הוא לא מספיק חזק, אני אמחק את המספרים כי שזה לא יטה את מי שיסתכל אחר כך על הדפים, אם החיכוך הסטטי לא היה מספיק חזק, אז אנחנו במקרה שהוא מחליק לאחור, זאת אומרת ה-mg יותר חזק מהחיכוך, וזה גורם לו להחליק אחור. אז עכשיו, עוד פעם אני מסתכל שקול כוחות, אוקיי, עוד פעם יש לי לפה, רגע, הבטחתי באדום, למה אתם לא מהירים לי? לא אכפת לכם מהאדום הזה, אה? mg סין, אני מצחיק את עצמי, סליחה. אוקיי, עכשיו אנחנו אומרים, הגוף כן מחליק, אז לאיזה כיוון יהיה החיכוך, ואיזה סוג של חיכוך יהיה? קינטי. מעולה, בגלל שהוא מחליק. ולאיזה כיוון יהיה הקינטי? נגד ההחלקה. שמה זה אומר? ימינה או שמאלה? נראה לי ימינה. אוקיי, נראה לי שאת צודקת. את רוצה לנמק למה חשבת ימינה? כי למה אני מתעקש איתכם על נימוקים? אתם בסופו של סמסטר, אתם תמצאו את עצמכם יושבים לבד במבחן, אתם צריכים לבד להחליט מה נכון, ואתם צריכים לסמוך על עצמכם. אתם צריכים להתרגל לנמק לעצמכם. עכשיו, המבחן הוא לא חשוב. מתישהו תעברו את הקורס הזה, אתם תהיו מהנדסות ביו, זה יקרה. או מהנדסים, אם יש פה גבר בקהל ששמר על זכות השתיקה עד עכשיו, אני מתנצל. אבל כשתהיו מהנדסות, אז מתישהו ייתנו לכם עבודה, ובעבודה הזאת ייתנו לכם משימה, אתם תשבו לבד ותצטרכו להחליט מה נכון. אז כל המטרה, למה מכריחים את כולם ללמוד פיזיקה? צריך לדעת לקבל החלטות לוגיות לבד. לא מספיק להגיד נראה לי ימין. אתם צריכות להגיע למקום שאת יודעת בוודאות שזה ימין, את יודעת להסביר לעצמך למה זה ימין. אז עכשיו עם כל הלחץ הזה, קרן, למה את חושבת שזה ימין? נראה לי שבגלל שזה כאילו מחליק למטה, אז התנועה היחסית היא כאילו כלפי מטה, אז החיכוך צריך להיות הפוך מהתנועה היחסית.
יפה, הצלת את עצמך עם המילה יחסית, אוקיי? כי מה שאמרת זה נימוק מושלם, זאת אומרת, נכון מאוד. עכשיו, למה אני אומר הצלת את עצמך? כי בואו נסתכל על רגע מנקודת מבט של מי שעומד בצד. הוא רואה אותו מחליק כלפי מעלה במהירות שהיא נגיד חצי v0, כן? הוא עדיין רואה אותו נע כלפי מעלה, אבל יחסית למסוע הוא נע שמאלה. זה ברור לכולם? זה חשוב. המסוע עצמו נע במהירות v0, בזמן שהתיבה... כן, אנחנו מדברים על מצב שהוא הגיע למהירות v0, בגלל שהוא האט, הגיע למהירות v0, עכשיו הוא באותו מהירות כמו המסוע, והחיכוך הוא לא היה סטטי, לא היה מספיק חזק כדי להחזיק אותו, אז הוא ממשיך להחליק, ממשיך להאט, ממשיך להחליק אחורה. אז אם אני עומד על המסוע, בואו נעשה שתי אנשים. בן אדם, אני אנסה לשפר את הציור שזה יותר ברור. אוקיי? בואו נעיף רגע את הכוחות. יש לי בן אדם אחד שנמצא על המסוע, נקרא לו איש מסוע, מם. יש לי בן אדם שנמצא על התיבה, נקרא לו מיסטר T, ויש לי מיסטר לאב, אוקיי? 3 אנשים. כל אחד רואה את העולם איך שבא לו. אם אני אשאל את מיסטר T מה המהירות של התיבה, בכל רגע הוא יגיד לי 0. כי הוא אומר על עצמו שהוא מרכז היקום, הוא לא זז, שכולם יקפצו לו, הוא לא זז, אוקיי? אם אני אשאל את הבן אדם שעל המסוע, מה המהירות של התיבה, אז הוא עכשיו אנחנו מדברים על המקרה שהמסוע נע במהירות v0, והתיבה בעיני המעבדה נע במהירות חצי v0. אז אם אני שואל את הבן אדם שעל המסוע, מה קורה לבן אדם שעל התיבה? הוא רואה אותו חולף אחורה, נכון? הוא רואה שהוא משיג אותו, כי הוא נע יותר מהר ממנו. אז אם אני אשאל אותו, המהירות היחסית שהוא רואה, היא בהכרח שמאלה. נעשה את זה בצבע אחר, נעשה אותו בן אדם כחול, וה-V relative, V tag, הוא מינוס 0.5 v0. כי המהירות יחסית היא שמאלה, אוקיי? ואם אני שואל את המעבדה, זה בעצם החצי v0, כן? זה מה שהוא רואה. אוקיי? מישהי שאלה, זה ברור הפעם? כן, תודה. אוקיי, אז יפה, אז בדיוק מה שקרן אמרה, המהירות היחסית זה החץ הכחול, ולכן אנחנו יודעים, ההגדרה של החיכוך הקינטי, רשמתי את זה כבר פעם אחת היום, ההגדרה של החיכוך הקינטי זה הפוך מכיוון המהירות היחסית. אם כיוון המהירות היחסית, יחסית זה בין משטח אחד ומשטח השני, חיכוך זה תמיד בין שתי משטחים. אז אם יחסית למשטח התחתון, התיבה נעה שמאלה, אז החיכוך חייב להיות ימין. זה נימוק מנצח. בסדר? אז לענייננו, אם עכשיו זה מובן וברור לכולם, החיכוך הוא בהכרח כלפי מעלה. רגע, אני יכול למחוק את זה, נעיף את האנשים האלה, סבבה. אז אמרנו אדום, אמרנו FK, אמרנו MG סינוס אלפא, ועכשיו אני לא צריך אפילו לעשות משוואת כוחות, כי אמרנו FK יהיה שווה ל-MUK, והנורמל פה הוכחנו שהוא MG קוסינוס אלפא. אוקיי, עכשיו רק להשוואה מי יותר גדול, ה-FS או ה-FK אני לא יודע, זה תלוי בנעלמים, שאני תלוי באלפא, אנחנו רואים שפה יש סינוס, פה יש קוסינוס, זה תלוי ב-MUK, אז אין לי תשובה חד משמעית לזה, אפשר לחשב מי יותר גדול. בעצם, רגע, אולי כן יש תשובה חד משמעית לזה, לא יודע, אני אחשוב על זה בהפסקה. אז בואו נצייר פה באיזשהו מקום את המקרה השני, זאת אומרת, זה מקרה אחד, וזה מקרה 2. אוקיי? FK. והוא חיובי, בגלל זה סימנתי אותו בחצי העליון של ציר Y. זה הסעיף, אוקיי? סעיף א' הוא, ראיתם, אני מדבר כבר, מתי התחלנו? אני מדבר כבר 40 דקות, לא. כן, 40 דקות לסעיף, אבל זה הרמה, בסדר? זה מה שג'ורג' התחיל בהרצאה. האם יש למישהו שאלות לגבי הסעיף הזה? נורא חשוב, עברנו פה על
כמעט כל התיאוריה של חיכוך קינטי, כל התיאוריה של חיכוך סטטי, גוף שמבצע בפוטנציאל 3 תנועות שונות במהלך התנועה שלו. אין שאלות, מעולה. אז בואו נמשיך, נעשה הפסקה אחרי סעיף ב'. אז בסעיף ב' אני אקריא כי אני לא רוצה עכשיו להתחיל לעשות שיתופי מסך ולשנות הכל, ויש לכם את זה במודל, מי שלא הוריד וכאלה. אז בסעיף ב' נתון לנו שברגע T כוכב חל שינוי במשוואת התנועה של התיבה, בטא T כוכב באמצעות נתוני השאלה והסבר מדוע מתרחש השינוי. אוקיי, השאלה ברורה, להקריא שוב, מתי זה T כוכב? מה זה ה-T כוכב הזה? אנשים? אני יודע. מה אתם חושבים? אני יכול לעשות משחק השקט, אני אנצח את הסוף. מה זה T כוכב? אני אתחיל לשאול אנשים, נעשה לכם בושות. עמית, מה זה T כוכב לדעתך? מה הכוונה? זמן שבו משוואת התנועה של התיבה משתנה. אולי ברגע שהוא מעט. לא שומע אותך? ברגע ש? שהוא מעט. ראינו שהוא מעט מההתחלה. בוא נשאל יותר בסיסי, מה זה משוואת תנועה? כי זה שם שזורקים הרבה בפיזיקה ולא תמיד מסבירים את זה כמו שצריך. משוואת תנועה זה כל משוואה שמכילה את המיקום ואת נגזרותיו. זאת אומרת, המשוואת תנועה שאנחנו הכי מכירים, רגע, אני אעשה את זה על דף טרי. משוואת תנועה שאנחנו הכי מכירים זה סיגמה F, כי זה שווה ל-M כפול הנגזרת השנייה של X. לפני רגע אמרתי, כל משוואה שמכילה את X ואת נגזרותיו, את המיקום ואת נגזרותיו, זה משוואת תנועה. אז כשאומרים לי שמשוואת התנועה השתנתה, זה אומר שהיה משוואת תנועה אחת לפרק זמן מסוים, מ-0 עד איזשהו T כוכב. ומ-T כוכב נהיה לי משוואת תנועה אחרת. אוקיי? עכשיו, אני מקווה שעכשיו השאלה יותר ברורה. אז מתי זה ה-T כוכב הזה? אני לא מצפה לתשובה מספרית, אלא מתי הגיונית זה קורה בתרגיל. כמו שמצאנו בסעיף א'? כן, מתי זה היה? מה גורם למשוואת תנועה להשתנות? כאילו שהסתיים את ה-FK והתחיל את החיכוך FS. נכון, ומה גורם לו להפסיק את החיכוך הקינטי, לעבור לחיכוך סטטי? ראינו שזה מתי שהוא מגיע לאותו מהירות כמו המסוע, שבעצם המהירות היחסית נהיית 0, נכון? נכון. מעולה. אז בעצם התשובה לסעיף הזה, אנחנו מבינים ש-T כוכב זה הרגע שבו V של התיבה שווה ל-V0. או במילים אחרות, V relative שווה ל-0, זה באותו זמן, אוקיי? זה קורה ב-T כוכב. אז איך אני אמצא, זה כאילו אמרתי את אותו דבר פעמיים, זה לא שתי נתונים, זה אותו נתון. איך אני אמצא את הזמן הזה? מה אני צריך כדי למצוא את הזמן הזה? אני צריך שיהיה לי את משוואת המהירות, כי אז אני יכול להציב שווה V0 ולחלץ את T. נכון? אז איך אני אמצא את משוואת המהירות? אני אלך למשוואת התנועה שהייתה לנו בהתחלה, יעשה לה אינטגרל, והגענו למשוואת המהירות. זה משוואת התנועה הראשונה שלנו. זאת אומרת, לפני שהוא נעצר, כל הבלגנים, זה היה בהתחלה היה לנו מינוס mg סינוס אלפא, מינוס fk שווה ל-mg. חילצנו את a, הגענו לדבר הזה. אז אני מעתיק את זה הצידה. נו, יופי. ומשהו שאני מאוד ממליץ לכם לעשות בעצמכם, אני מסתמן שכל הדבר הזה זה איזשהו A0, איזשהו קבוע. למה? כי אם נסתכל על זה, כל הערכים פה הם קבועים.
ואם אני אתחיל להעתיק הרבה מאוד שורות את כל הקבועים האלה, מתישהו אני אעשה טעות, כנראה, מתישהו אני אפספס עם יו, מינוס, לא יודע, ואז יהיה לי טעות בפתרון. אז אני מעדיף לסמן את כל הקבוע הזה בתור משהו, להשתמש במשהו הנוח הזה, ומקסימום בתשובה הסופית להציב אותו חזרה. אוקיי? אז מה אני רוצה לעשות? אני מזכיר, אני רוצה להגיע למשוואת המהירות, ולהשוות אותה ל-V0, וככה אני אחלץ את T כוכב. בסדר? ההיגיון ברור? לא ברור? כן, כן, סופר ברור. ברור? יופי, אוקיי. אז איך אני עושה את זה? אני צריך לעשות אינטגרל. אנחנו יודעים בעצם ש... אני אעשה את זה אחרת. אנחנו יודעים ש-A בהגדרה שלו זה הנגזרת של המהירות בזמן. זאת אומרת, וזה אמרנו שזה שווה, במקרה שלנו זה שווה ל-A0. אז dv, אם אני כופל את כל המשוואה הזאת ב-dt, dv שווה ל-A0 dt. זאת אומרת, אם אני עושה אינטגרל לשני אגפים, אני אקבל את המהירות. אני צריך אבל לבחור גבולות. לא חובה, ואני ממליץ, הרבה יותר קל אם מציבים גבולות. אז נעשה את זה מ-t שווה 0 עד t שווה ל-t, ואז בצד הזה, פה האינטגרל הוא לפי t, אז אני שם גבולות לפי t. פה האינטגרל הוא לפי v, אז אני שם v בזמן 0, v בזמן t. אוקיי? הגבולות חייבים להתאים אחד לשני. מה שיהיה לנו, האינטגרל בצד שמאל, זה אינטגרל של 1, אז זה גבול עליון פחות גבול תחתון, זאת אומרת, v של t מינוס v0, מה היה v0? אני זוכר? מה היה המהירות של התיבה בזמן 0? שני V0. שני v0, וזה שווה, מה זה האינטגרל של a0? a0 הוא קבוע, אז האינטגרל הוא פשוט a0t. נכון? גבול עליון זה t, גבול תחתון זה 0, אז הוא לא מופיע לי פה. ולכן v של t, שזה של התיבה, אני מזכיר, שווה ל-a0t ועוד שני v0. רגע, משהו יצא לי, אוקיי, ו-a0 הוא שלילי, חשוב לזכור את זה. אתם רואים שפה a0 הוא שלילי? אז זה בסדר התשובה, כי אם היה יוצא לנו תאוצה חיובית פתאום, אז הייתי אומר, מה, לא יכול להיות, התיבה הזאת מאיתה, היא לא מגבירה את המהירות שלו. אחלה. האם יש למישהו שאלות איך הגענו למשוואה הזאת? אם לא, אני ממשיך. מה שאמרנו, אנחנו רוצים להציב את התנאי, t כוכב שווה ל-v0, ולחלץ את t. אז v0 שווה ל-a0t כוכב, ועוד שני v0, זאת אומרת ש-t כוכב שווה למינוס v0 חלקי a0, זה כבר התשובה מבחינתי, אבל אפשר להעתיק את a0 מקודם, להביא למרצה את התשובה המלאה. יש מרצים שברמת העיקרון, גם במבחן, אם סימנתם להם, אם אני רושם כזה, נסמן כזה, זהו יופי, מספיק טוב. אבל יש מרצים שהם לא ישימו לב, בלה בלה בלה, כדאי כן לרשום להם את התשובה המלאה. זאת אומרת, גם אם זה תופס בערעור, אתם לא רוצים להגיע לערעור. אז עדיף להיות חכם ולא צודק. הפוך, כן, חכם ולא צודק. לא יודע, עדיף להיות גם חכם וגם צודק, תעבדו על זה. אוקיי, אז אני שם את זה פה. ואני מציב את ה-v0 מעליו ואת המינוס, אז אני אמחק את המינוס הזה, וחלקי v0, זה t כוכב. זה הרגע שבו משוואת התנועה משתנה. אוקיי? אז זה סעיף שהוא לא קשה, אבל הוא מורכב. יש פה, צריך להבין, כל הבנת הנקרא פה היא דורשת הרבה הבנה פיזיקלית, וטכניקה, אנחנו יודעים לעשות אינטגרל ולהציב וכן הלאה, אבל אם יש למישהו שאלות זה זמן ממש טוב, ואם לא, אנחנו נצא עכשיו להפסקה. ואם יש לכם שאלות במהלך ההפסקה, תשלחו בצ'אט ואני אתייחס בתחילת החצי השני. אז אין שאלות מעולה, אנחנו נמשיך ב-7:10 עם סעיף ג' ד' ה' וכן הלאה. יאללה, תהיינו מההפסקה. אוקיי,
אז סעיף ג' מצא תנאי על אורך המסוע L, כך שמובטח שהתיבה תגיע למטוס לפני T כוכב. אז לפני שאני עובר לשיתוף מסך, אני רוצה לשמוע רעיונות. איך אני בכלל מקשר בין L לאותו T כוכב שמצאנו בסעיף הקודם? אני לא רוצה תשובה, אני לא רוצה פתרון, אני רוצה כיוון. תנו לי רעיונות. מה הייתם עושים? אתם עכשיו קיבלתם את זה לשיעורי בית. איך אני פותר דבר כזה? אני יכול להתחיל עוד פעם אחד בשמות, אתם רוצים? קרן, מה דעתך? מה הקשר בין L ל-T כוכב? לא יודעת, האמת. מה התשובה? אבל מה? איך אני יכול למצוא את התשובה? אני גם לא יודע כרגע, כן? אבל מה אני יכול לעשות כדי למצוא את התשובה? זאת אומרת, מה אני רוצה שיקרה? לא יודעת, איך שאנחנו צריכים להעביר את כאילו את ה-T כוכב, את המהירות למטרים, אבל אני לא יודעת איך. ה-T כוכב כאילו זה אנחנו רוצים זמן, יחס? נכון? אנחנו רוצים לדעת, אנחנו רוצים לדעת, אם אני אגיד לכם שבזמן, בואו נראה, נצייר על השאר סקרין, בואו נראה אם זה יעבוד טוב. רגע. אם אני אומר לכם, פתחתי שעון וצילמתי בזמן T כוכב, ויצא שהגוף נמצא פה, אז זה טוב, נכון? כי זה אומר שהוא הגיע למטוס לפני T כוכב. ואם פתחתי מצלמה בזמן T כוכב וצילמתי והגוף היה פה, אז זה לא טוב, נכון? אז מה בעצם, איזה פונקציה תתאר לי את הדבר הזה? המיקום של הגוף כתלות בזמן, זה מה שילמד אותי. אם בזמן T כוכב הוא נמצא במשהו שהוא גדול מ-L, אז זה טוב, ואם הוא נמצא במשהו שהוא, אם אני יכול למחוק, טריקים על טריקים היום. תמחק. ואם הוא נמצא במיקום שהוא קטן מ-L, אז זה לא טוב. הרעיון ברור? אפשר להשתמש בנוסחה x0 פלוס v0t פלוס חצי a t בריבוע? אז זו שאלה טובה. בואי עכשיו שנייה אני אעבור ברשותך לשיתוף מסך שנוכל לרשום את מה שאמרת, כי אולי לא כולם זוכרים בעל פה את המשוואה. אז גם לא ראיתי, זה סינר? כן. אז מה שסינר מציעה, היא אומרת, המיקום אולי שווה, ואני שם פה סימן שאלה, אולי הוא שווה ל-x0 ועוד v0t ועוד חצי a t בריבוע. עכשיו, השאלה שלי, מתי הדבר הזה נכון? האם זה תמיד נכון? האם זה נכון במקרה שלנו? צריך לחשוב על זה. המשוואה הזאת היא נכונה רק אם a הוא קבוע. אוקיי? ובואו נוכיח את זה, בגלל זה משתמשים בזה בתיכון הרבה ובמכינות הרבה, כי בתיכון ובמכינות בדרך כלל נותנים לנו תרגילים שהתאוצה קבועה. ומגיעים לתואר ראשון, פתאום תאוצה, מה שבא לה, היא לא קבועה. אז בואו נראה, רק נוכיח את המשוואה הזאת רגע, שזה יישב לכם טוב בראש. אמרנו ש-v של t מינוס v0 שווה האינטגרל של a dt, בין 0 ל-t. במקרה שבו a הוא קבוע, שוב, רק אם הוא קבוע, אז יהיה at. ואז נקבל את המשוואה של מהירות בתאוצה קבועה, זה at מינוס v0. עכשיו, אם אני עושה לזה אינטגרל, אז x מינוס x0 שווה לאינטגרל של v dt, ושוב, במקרה של תאוצה קבועה זה אומר at מינוס v0 dt בין 0 ל-t. אז עוד פעם אני מקבל x שווה x0, מעביר אותו אגף את ה-x0, האינטגרל של at
זה at בריבוע חלקי 2, והאינטגרל של מינוס v0 זה מינוס v0t. אוקיי, רגע, פה יש לי מינוס, מקודם רשמתי פלוס, זה תלוי, פה היה צריך להיות מינוס, פה טעיתי. ואף אחד לא תיקן אותי. יפה. אתם אוהבים שאני נופל וזה מוקלט. אוקיי? אז הגענו למשוואה שסינר דיברה עליו. חשוב שזה יהיה ברור שזה היה רק נכון למקרה ש-A הוא קבוע. אם A הוא לא קבוע, זה שטות מה שרשמתי, כי כבר בשלב הזה פה, יצא לי משהו שהוא שונה מ-AT. מסכימים? לא? כן, מסכימים. זה ברור? כן. מעולה. עכשיו, ספציפית בתרגיל שלנו, עד T כוכב, התאוצה היא כן קבועה, נכון? ראינו מקודם שעד T כוכב התאוצה שווה לדבר הזה, וראינו שהדבר הזה הוא קבוע, הוא לא משתנה בזמן. אז ספציפית בתרגיל שלנו, מה שהצעת באמת יעבוד, זה יהיה תשובה נכונה. אבל אני מאוד מאוד מזהיר לא להתרגל לזה, כי כולנו הגענו לאקדמיה שאנחנו רגילים מהמכינה, מהתיכון, איפה שלא למדנו פיזיקה בעבר, אם בכלל, להשתמש במשוואה של תאוצה קבועה, וברוב התרגילים התאוצה היא לא קבועה. צריך נורא להיזהר מזה. אז מה שאני ממליץ, וגם מה שנעשה עכשיו, זה לעבוד צעד צעד, לעשות תמיד את האינטגרלים. עכשיו, אחד כבר עשינו, זה הביטוי הזה, אותו כבר חישבנו, זה בעצם ככה הגענו למהירות, עשינו אינטגרל. אז עכשיו אם אני אעשה לזה אינטגרל, יהיה לנו את המיקום כתלות בזמן. רגע, תעשה פייסט. אוקיי? אז אם אני עושה אינטגרל ל-VT, אני מקבל x של t בזמן t. בוא נגדיר שהמיקום ההתחלתי שלו היה 0. כי אם תסתכלו על הדף, אז ה-L נמדד מהמיקום ההתחלתי שלו עד למטוס. אז x0 הוא 0, וזה שווה ל-a0t ועוד שני v0 dt בין 0 ל-t. אז ממש זה אותו אינטגרל שלפני רגע עשינו. זה a0t בריבוע חלקי 2, ועוד שני v0t. זה משוואת המיקום של התיבה הזאת, כל עוד, מתי זה נכון? ש-t גדול מ-0 וקטן ממה? T כוכב. למה זה נכון רק עד T כוכב? כי ב-T כוכב התאוצה משתנה. אז לא יכול להיות, אם הכוח משתנה, התאוצה משתנה, המהירות משתנה, משוואת המיקום משתנה. זאת אומרת, התחום הגדרה נגרר על כל האינטגרלים שאתה עושה. סבבה, אז זה המיקום עד T כוכב. ואז אמרנו, אם אני אציב את התנאי שלנו, בעצם אני אקריא שוב את התנאי במילים, ואז אני אכתוב אותו מתמטית, שיהיה ברור מה אני מתכוון. מצא תנאי על אורך המסוע L, כך שמובטח שהתיבה תגיע למטוס לפני T כוכב. זאת אומרת, מה אני בעצם מתמטית רוצה? אני רוצה ש-xt בזמן T כוכב יהיה בהכרח גדול מ-L. אם המיקום גדול מ-L בזמן T כוכב, זה אומר שלפני T כוכב הוא כבר הגיע ל-L. זה דרך המתמטית לכתוב את מה שהם ביקשו מילולית. זה יכולת שהיא לא קלה לרובנו בתחילת הסמסטר, זה מה שצריכים לתרגל. איך אני הופך דרישה מילולית למשוואת מתמטית. אוקיי, אז נשארנו רק להציב וסיימנו את הסעיף. אז בואו נעשה את זה. אז a0 t כוכב בריבוע חלקי 2, ועוד שני v0 t כוכב, חייב להיות גדול מ-L. ועקרונית זה כבר תנאי על L, כן? בגדול אפשר לעצור פה, ואפשר להציב, אולי יצא משהו שהוא מעניין. אז בואו רגע נציב. T כוכב, רשמנו אותו פה, אז בואו נעתיק אותו. והמכנה, זה בעצם, בואו נשתמש בו ככה קודם, ואז אחר כך נציב את ה-0. רואים כמה זה יתרון להשתמש ב-A0 כזה. אני רושם לנו אותו פה, שנזכור מהו.
נחתך לנו קצת. זה T כוכב, אוקיי? זה ממקודם. אז עכשיו אני מציב אותו תוך המשוואה הזאת, אז יש לנו A0, הדבר הזה בריבוע, זה V0 בריבוע חלקי A0 בריבוע, כפול 2. אוקיי, שוב, אני כאילו תופך לעצמי על השכם, אבל תראו כמה זה נוח לעבוד עם A0 ולא להעתיק G, סינוס אלפא, כל החרא הזה, אוקיי? ועוד 2 V0 כפול מינוס V0 חלקי A0, חייב להיות גדול מ-L. אז זה מצטמצם, אז בואו נרשום את זה, יש לנו חצי V0 בריבוע חלקי A0, מינוס 2 V0 בריבוע חלקי A0 גדול מ-L, או במילים אחרות, מינוס 1.5 שזה מינוס 3 חלקי 2 V0 בריבוע, חלקי, עכשיו אפשר להציב את ה-A0 כי זה כבר יהיה סופי. פה. חסר שם מינוס. רגע. לא, פספסתי. תעלה לפה. טוב, דרך. רגע. כל זה מה? כל זה גדול מ-L0, והמינוס הצטמצם. אתם זוכרים ש-A0 היה עם מינוס, נכון? זהו, אז זה התשובה לסעיף. עכשיו, אם הייתי מגיע לדבר כזה במבחן, הייתי קצת מודאג, אולי אני טועה, כי יש פה ביטוי נורא מסובך. אז דרך ראשונה שהייתי בודק את עצמי זה בדיקת יחידות. היחידות של המונה, אני מצפה שכל הדבר הזה יהיה ביחידות של מטר, כי אלו ביחידות של מטר. אז היחידות של המונה זה מטר לשנייה בריבוע, נכון? והיחידות של המחנה, מה היחידות של G? הלו. מטר בריבוע לשנייה. כמעט, מטר חלקי שנייה בריבוע. נכון. הפכת את זה. עכשיו, הדרך שלי לזכור את זה, אני גם הייתי עושה בדיוק אותו בלבול, אני יודע ש-A זה נגזרת שנייה של X, אז זה מטר חלקי שנייה בריבוע, ככה אני זוכר את זה. אוקיי? ו-G הוא ביחידות של A, זה גם חשוב להגיד. אוקיי? עכשיו, מה היחידות של סינוס אלפא? הוא חסר יחידות, זה רק מספר סינוס אלפא. מיו הוא גם חסר יחידות, רק מספר וגם קוסינוס הוא חסר יחידות. אז הדבר הזה, אם אני פותח סוגריים, יש לי במונה מטר חלקי שנייה בריבוע, מטר והשנייה בריבוע עולה, כאילו אם אני עושה היפוך של המכנה, זה מצטמצם, נשארנו עם מטר. זאת אומרת, בדיקת יחידות יצא תקין, יצא שאגף שמאל הוא במטרים ואגף ימין הוא במטרים, זה טוב. אוקיי? מה עוד אני יכול לבדוק? אני יכול לשחק עם פרמטרים. למשל, אם V0 היה מאוד מאוד גדול, אז אגף שמאל נהיה גדול יותר. זאת אומרת, זה היה מקל לי על L, יכלתי להגדיל את L, נכון? בוא נגיד, אגף שמאל עכשיו אני מציב מספרים, יוצא לי 10 מטר. אז אסור לי לבנות מסוע שיותר מ-10 מטר. אם עכשיו אני מגדיל את אגף שמאל, שיהיה 20 מטר, אז זה מאפשר לי לעשות L ארוך יותר. וזה מאוד הגיוני, כי אם הייתי מתחיל את התיבה עם מהירות גדולה יותר, אני מצפה שהיא תגיע יותר מהר לקצה. כנ"ל אני יכול לשחק עם אלפא, אם נקטין את אלפא זה כנראה ישפר, ואם אני יקטין את הכבידה, זאת אומרת, עם כל משתנה פה אפשר לשחק. אוקיי? אז זה הכלים שאני ממליץ, כשאתם מגיעים לתשובה בסעיף, תעשו בדיקת יחידות ותשחקו עם הפרמטרים, זה יעזור לכם להבין אם צדקתם או לא. כי אם אני עכשיו, אם ה-V0 היה במכנה, אז א' יחידות לא היה מסתדר, אבל ב' זה לא הגיוני שאם אני דוחף אותו מהר יותר, בהתחלה הוא צריך מסוע קצר יותר, זה לא יושב ביחד טוב. אוקיי? שאלות לגבי סעיף ג'? אין.
אוקיי, יפה. אני מקווה שאני ממש ברור היום, או שאתם ממש מתביישים היום. אני אעשה שיתוף מסך רגע. תגידו לי כשאתם רואים את הדף. רואים, כן. אז ד', מצא תנאי ל-μs שיבטיח שהתיבה תגיע למטוס ללא תלות באורך המסוע L. זאת אומרת, כשאומרים ללא תלות באורך המסוע, זה אומר שמותר ל-L להיות 400 קילומטר. האם אני יכול להגדיר תנאי על μs ככה שלא משנה מה האורך של L, בכל זאת התיבה תגיע למטוס? אז מה אתם חושבות? האם הוא בכל מקרה יגיע למטוס, בלי קשר ל-L, בלי קשר למיו? השאלה שהיא ברורה או לא ברורה? מה הייתה השאלה? השאלה שלי או הסעיף? הסעיף אומר, תמצא תנאי על μs, ככה שהוא יגיע למטוס, התיבה, בלי תלות ב-L. זאת אומרת, לא מעניין אותי מה האורך של המסוע, העיקר שהוא בוודאות יגיע מתישהו למטוס. ואני שואל, למה בכלל שואלים אותי את זה? יש מצב כזה שהוא לא מגיע למטוס? יש מצב שהוא לא יגיע למטוס. למה? איך יכול לקרות שהוא לא יגיע למטוס? אם נגיד כמו שעשינו בסעיף א', שהיו שני... אני לא שומע אותך, אני יכולה... רגע, אולי אני יכול להגביר אצלי. לא, זה נראה לי אצלי הבעיה. אני הגברתי קצת. נגיד בסעיף א', היו לנו שני מקרים, אז המקרה השני היה שיש מהירות יחסית, ואז זה כאילו המהירויות של המסוע ושל התיבה. תורה רצח. מישהו אחר שומע אותו, שזה רק אצלי הבעיה? שומעים. היא אמרה שזה יכול לקרות בגלל שאם אנחנו נגיע למצב שהתנועה יחסית שווה 0, אז הוא ימשיך פשוט כל הזמן. אוקיי, אז דרך אחת שאפשר לממש את זה שהוא בהכרח כן יגיע למטוס, זה באמת אם הוא ימשיך אליו ביחד. אבל אני שואל, האם יכול לקרות מצב שהוא לא מגיע למטוס? אין מצב. אוקיי, כולם מסכימים עם קרן? קרן, את לא עוררת פה ביטחון מקרב הקהל. לא עוררתי דיון. היא לא שכנעה אותנו. מה את חושבת, סתיו? וואי, אין לי מושג. נראה לי גם שלא, כאילו הוא יגיע תמיד, נראה לי. בוא נגיד, מה אני צריך לדעת כדי להגיד אם הוא כן מגיע או לא מגיע? מה אני צריך לדעת בכלל, באופן כללי? סתם כבן אדם שמסתכל מהצד, נגיד. אני מסתכל על אמנון עובד ואני מנסה להבין האם התיבה הזאת בהכרח תגיע למטוס, כן או לא. פשוט שהמסוע ימשיך כאילו באותה מהירות, לא? יש מצב אבל שהיא מחליקה פשוט למטה ומגיעה לרצפה? יפה, יש מצב כזה. בואו נצייר את התנועה שלה לאורך הבעיה. היא בהתחלה עפה למעלה בשני V0, והיא מאיתה את המהירות שלה כל הזמן. זאת המהירות שלה קטנה וקטנה וקטנה, מתישהו היא מגיעה ל-V0, ואמרנו שאם החיכוך מספיק חזק, היא תמשיך כלפי מעלה בחיכוך סטטי, זאת אומרת, היא תמשיך, ואז היא באמת בהכרח מגיעה למטוס. אבל אמרנו שאם החיכוך לא מספיק חזק, אז מה שמתחיל לקרות זה שהיא ממשיכה להאט את המהירות שלה, וההמשך של הדבר הזה זה שמתישהו ה-MG פשוט יחליק אותה כלפי מטה, היא תתחיל לנוע למטה. זאת אומרת, היא תחליק על המסוע כלפי מטה. ואם נחכה מספיק זמן במצב הזה, אז כבר יהיה לה מהירות שלילית, והיא לא תגיע תלוי ב-L עכשיו, תלוי אם L מספיק גדול, היא לא תגיע בכלל למטוס. זה כמו, תדמיינו בעיה כזאת, זה מתגלגל לפה, אבל הוא מחליק עליו כלפי מטה. אז היא לא בהכרח תגיע למטוס, אבל כבר ענינו בעצם על מה אני צריך לעשות ל-μs כדי שהוא כן יגיע למטוס. אז בואו רק נוודא, אני כבר אמרתי, השאלה אם זה נקלט. מה צריך להיות μs
ככה שלא תשובה סופית, אבל מה הרעיון? מה אני צריך לוודא על μs ככה שהוא בהכרח יגיע למטוס? מה? מה צריך להיות μs כדי שהוא יגיע למטוס? מה יגרום לכך שבלי שום קשר לאל? אל יכול להיות 100 קילומטר, ובכל זאת מתי שהוא יגיע למטוס. סתיו, תצילי אותנו. דווקא אני? אין לי מושג. תנחשי, מה יכול להיות? מה יכול להיות בוא נגיד אחרת, על מה μs משפיע באופן כללי? מה מקדם החיכוך הסטטי? מה הוא משחק תפקיד? על האפס. נכון. אפס, כאילו על האפס הסטטי. כן. אתם יודעים ש-0 קטן שווה נכון. ל-μn, זאת אומרת ש-μs בעצם משהו זה 0 חלקי n, זה ההגדרה שלו. היחס בין הכוח שאתה מקבל לנורמל שאתה משקיע, זה המקדם הזה. אז עכשיו, אם us הוא מאוד גדול, מה זה אומר על החיכוך הסטטי? שהוא יכול להיות מאוד גדול, נכון? ואם us הוא מאוד קטן, אז החיכוך הסטטי יהיה מאוד קטן. למה לנו אכפת מה הכוח של החיכוך הסטטי? איך זה משפיע לנו על התרגיל? כי אם הוא לא יהיה מספיק גדול, אז היא יכולה ליפול פשוט? בדיוק. זאת אומרת, אנחנו מההתחלה דיברנו על זה, אני ארוץ להתחלה, הגענו. מההתחלה אמרנו שיש שתי מקרים. מקרה אחד שהיא ממשיכה לטפס כלפי מעלה על המסוע עד שהיא מגיעה, ומקרה שתיים שהיא מחליקה אחורה. ומה שמפריד ביניהם זה רק המקדם החיכוך הזה, כי הנורמל הוא קבוע. אז בואו עכשיו נמצא את התנאי ההחלקה הזה. אוקיי? בעצם הסעיף הזה הוא סעיף של סף החלקה, זה אחד השאלות היותר נפוצות בקורס, ששואלים מה סף ההחלקה, רק שהוא בתחפושת. הם לא שאלו פה מהו סף ההחלקה, אלא שאלו מה צריך להיות μs כדי שהוא בהכרח יגיע למטוס. אנחנו צריכים להסיק מזה, כדי שהוא יגיע בהכרח למטוס, אני צריך להיות במקרה אחד, זאת אומרת, במקרה שבו אני בחיכוך סטטי. וכדי שאני אהיה בחיכוך סטטי, אני חייב להיות מעל סף ההחלקה. צריך שהחיכוך שלי יהיה מספיק חזק להחזיק אותי. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? הטכניקה בבעיות של סף ההחלקה היא תמיד אותה טכניקה. אני מתחיל תמיד מחוק שני של ניוטון, כמו שאנחנו אוהבים. ומי שזוכר, ואם מישהו לא זוכר, אז אין לי בעיה לצרטט את זה מחדש. אנחנו קיבלנו משוואה של מינוס mg סינוס אלפא, ועוד fs שווה 0. זה היה המשוואה שלנו, זאת אומרת, תחת ההנחה שהוא נשאר סטטי יחסית למסוע, אז התאוצה שלו היא 0, כי הוא כל הזמן נשאר במהירות קבועה, ביחד עם המסוע, והחיכוך שלו הוא סטטי. זה שתי ההנחות שאנחנו עושים כשאנחנו בונים את המשוואה הזאת. אז ה-fs, כדי שהמשוואה הזאת תתקיים, ה-fs חייב להיות שווה ל-mg סינוס אלפא. זה כבר עשינו מקודם. אוקיי? אבל איך נכנס התנאי על μs? אף אחד לא הבטיח לנו ש-0 יכול להיות mg סינוס אלפא. אולי mg סינוס אלפא זה כמו שהראיתם מקודם, 4 ניוטון, ו-0 הוא מוגבל ל3 ניוטון. אז תמיד הצעד הבא, צעד ראשון זה לעשות משוואת תנועה לפי חוק שני של ניוטון, הצעד השני זה תמיד יהיה להזכיר לעצמנו ש-0 קטן שווה ל-μs כפול הנורמל. במקרה שלנו הנורמל, הראינו מקודם שזה mg קוסינוס אלפא. בסדר עד כאן? ואז יש לי שתי משוואות, שתי נעלמים, החיכוך הוא נעלם, והמיו הוא נעלם בסעיף הזה. אז אני פשוט מציב את המשוואה הראשונה בתוך המשוואה השנייה. זאת אומרת, mg סינוס אלפא, קטן שווה ל-μs mg קוסינוס אלפא, ה-mg מצטמצם, וה-μs הוא גדול שווה, סינוס אלפא חלקי קוסינוס אלפא זה, טנגנט אלפא. אוקיי? עכשיו,
נקודה אחת מאוד מאוד חשובה, כשפתרתי במתמטיקה, כשעשיתי עכשיו, אני בשלב הזה חילקתי בקוסינוס אלפא. כשאתם נמצאים באי שוויון ואתם מחלקים, אתם חייבים לדעת אם אתם מחלקים מספר חיובי או שלילי, כי אם זה שלילי זה הופך את הסימן של האי שוויון. אז במקרה שלנו, האלפא בסרטוט רואים שהוא קטן מ-90 מעלות, ואתם יכולים לבדוק במחשבון, קוסינוס שהוא בין 0 ל-90 הוא בהכרח חיובי. אז כשחילקתי בקוסינוס ידעתי שאני לא צריך להפוך את הסימן. המון טעויות בקורס הזה נובעים פשוט שמחלקים בנעלם בלי לחשוב, רגע, אולי הנעלם הזה הוא שלילי, או האם יש מצב שהוא שלילי. כי אם יש מצב כזה ומצב כזה, צריך לפרום את הפתרון לשתי מקרים בשלב הזה. בסדר? ההערה המתמטית היא ברורה, כי היא די חשובה, זה לא איזה משהו חדש. אתם יודעים שבאי שוויון צריך להפוך, אם זה מחלקים במינוס. מה שכאילו חדש פה זה שאנחנו, כשלומדים אי שוויון בתיכון וכאלה, בדרך כלל לא מתעסקים עם פרמטרים שיכולים להיות שליליים. פה כל פרמטר בקורס מותר לו עקרונית להיות שלילי. אז צריך לשים על זה דגש. מעולה. אף אחד לא מגיב, זה אומר שזה ברור לכולם. אוקיי. אז מה יצא לנו? יצא לנו שה-μs הוא גדול יותר, כדי שאני אהיה במצב הראשון, המצב שבו אין החלקה, זאת אומרת, התנאי פה זה אין החלקה, אז אני חייב שהמקדם החיכוך הסטטי יהיה יותר גדול מטנגנס אלפא. אם הוא יהיה יותר קטן מטנגנס אלפא, בהכרח אני אחליק. אם הוא יהיה יותר גדול או שווה לטנגנס אלפא, אני בהכרח לא אחליק. סגור? שאלות לגבי הסעיף? זה ממש קלאסי, טיפוסי. אם לא הופיע לכם איזה 3 כאלה בשיעורי בית, אז יופיע לכם בהמשך. עושים את זה הרבה. אוקיי, אין שאלות. אז הגענו לסעיף האחרון, הוא סעיף שהפכתי למילולי, כדי שלא נצטרך עוד הרבה מתמטיקה על אותו שאלה, מתישהו נמאס מתרגיל. אז רואים עכשיו את השיתוף מסך, נכון? כן, רואים. אוקיי, אז אם נתון שהתנאים שמצאנו בג' ובד' לא מתקיימים. זאת אומרת, בג' מצאנו שהמסוע צריך להיות קצר ממשהו, ואז בהכרח הוא יגיע למטוס לפני T כוכב, ובד' מצאנו שהמקדם חיכוך צריך להיות גדול ממשהו, כדי שהוא בהכרח יעבור לחיכוך סטטי וימשיך למעלה. אז אם גם ג' וגם ד' לא מתקיים, האם ייתכן שהתיבה תגיע למטוס בכל זאת, למרות שהוא מחליק ולמרות שאל ארוך? והתשובה צריכה להיות רק מילולית ומנומקת. אז מה אתם אומרים? זה השלב שאתם צריכים להיות מילוליות ומנומקות. אני מקשיב. נתחיל לעשות לכם סבב בושות. טוב. קורל, לא שמענו ממך היום. מה את אומרת? השאלה ברורה בכלל, או שרצתי? השאלה ברורה, אבל אני באמת לא יודעת. אז מה עובר לך בראש? זאת אומרת, אם את צריכה לתאר לי את הסיפור על מה קורה לתיבה, בואו נעשה את זה צעד צעד, ככה אני פותר שאלה כזאת. אני יודע שהתיבה בהתחלה מחליקה כלפי מעלה, אני יודע שמתישהו היא מגיעה למהירות V0 כמו המסוע, אבל בגלל שאמרו לי שהתנאי בד' לא מתקיים, אז אני יודע שהיא בהכרח מחליקה אחורה אחרי זה, נכון? יחסית למסוע. עד כאן מסכימה איתי? כן. אז אם היא בהכרח מחליקה אחורה יחסית למסוע, והיא עוד לא הגיעה למטוס, כי אמרו לנו התנאי בד' זה כאילו נהיה שעה פסיכומטרי. כאילו, בד' אמרו לנו בג' אמרו לנו שהאם היא תגיע למטוס לפני T כוכב. עכשיו זה לא המקרה שלנו. אז היא בהכרח מגיעה למהירות V0, היא בהכרח מחליקה אחורה. האם בכל זאת, למרות שהיא מחליקה אחורה, יכול לקרות מצב שהיא תגיע למטוס? נראה לי שלא. אוקיי, וכולם מסכימים עם קורל? בואו נראה אם את טובה בלשכנע את הקהל. דניאל, סתיו, קרן, סינר, מאוד לא שמעתי, עמית, עדי, יש פה מלא אנשים ואף אחד לא מדבר. מה אתם אומרות? מסכימים או לא? האם היא יכולה להגיע למטוס? כן יכולה להגיע למטוס,
ואם יש לכם נימוק אז ניצחתם. קורל, יש לך נימוק? למה את חושבת שהיא לא יכולה להגיע למטוס? כי אם היא מחליקה אחורה, רגע, היא מחליקה אחורה, אבל עדיין יש תנועה, היא עדיין עולה למעלה, נכון? יפה, יחסית למי ההחלקה היא אחורה? רק יחסית למסוע. אבל יחסית למטוס, יחסית למעבדה, היא עדיין עולה כלפי מעלה. יש איזה פרק זמן שהיא עדיין עולה כלפי מעלה. אז זה תלוי רגע, שנייה, תכף זה יעלה לי. אז זה ייתכן נראה לי, כי מתישהו היא כן תגיע. אמנם יותר איטית, זה יקרה ביותר זמן, אבל נראה לי שהיא כן תגיע. בהכרח תגיע או אולי תגיע? זה שתי דברים שונים. נלך על בהכרח. אוקיי, למה בהכרח? את אומרת שהיא תמיד ממשיכה קדימה, אין מצב כזה שהיא מתחילה לנוע אחורה. כן. למה? בוא נעבור למשוואות תנועה שפיתחנו פה. זה לא בהכרח, זה רק אם מהירות המסוע יהיה מספיק מהיר. זאת אומרת, כן, יש פה הרבה משתנים, או שהמסוע יהיה מספיק קצר, אבל בואו נראה איך אפשר היה להוכיח את זה. התשובה היא שזה ייתכן, אבל לא בהכרח, ובואו נראה איך יכולנו להוכיח את זה. אנחנו ראינו שלאחר, רגע, איפה זה היה? הנה. אמרנו שאחרי T כוכב, שוב אני מזכיר, אנחנו עכשיו בסעיף A, ב-T כוכב הוא לא עובר לחיכוך סטטי, והוא עוד לא הגיע למטוס. אז אנחנו בהכרח עכשיו בחלק השלישי של התנועה שלו, שהוא מחליק שהחיכוך הוא כלפי מעלה, והוא מעט עדיין, יחסית המסוע הוא שמאלה, אוקיי? אז אנחנו רואים שיש פה פרק זמן לא מבוטל, גדול מ-T כוכב, ועד איזשהו T אחר, אני לא יודע מהו, נקרא לו T תגיים, אוקיי? שהוא עדיין נע קדימה יחסית לקרקע, אבל התאוצה שלו תצא פה שלילית, סך הכל. זאת אומרת, ה-mg סינוס אלפא פחות החיכוך, יהיה בהכרח שלילי. אוקיי? אז אם בפרק הזמן הזה שהוא עדיין מעט, הוא יגיע למטוס, יופי, הוא הגיע למטוס. אם בפרק הזמן הזה הוא יספיק לעצור בפני שהוא מגיע למטוס, אז הוא לעולם לא יגיע למטוס. זאת אומרת, אפשר לחשוב על זה כאילו אתם מנסים לפגוע בתקרה עם אבן, אני זורק אבן על התקרה, ואני יודע שכל משך התנועה שלו הוא מעט ומעט ומעט, נכון? עכשיו, אם הוא מספיק לעצור לפני שהוא מגיע לתקרה, אז הוא לא יגיע לתקרה, כי התאוצה כל הזמן מורידה אותו למטה. אם אבל יכל להיות אבן שאני נגיד הייתי זורק אותה מספיק חזק, היא הייתה פוגעת בתקרה. במקרה שלנו התקרה זה המטוס. זה מטוס. אוקיי? אז התשובה להי זה כן, ייתכן, ולהוכיח את זה מתמטית זה אפשרי, אבל חסכתי את זה מאיתנו. זאת אומרת, להוכיח את זה מתמטית, אנחנו צריכים למצוא את משוואת התנועה בחלק השלישי, ולמצוא תנאי בעצם על L, או צריך לבחור מי הנעלם החופשי. תנאי על המהירות, כמו שקרן נראה לי הציעה, תנאי על L אפשר, תנאי על מה שבא לכם. צריך לבחור איזשהו פרמטר שאני יכול לשלוט עליו. אוקיי? אז סיימנו את התרגיל, אני מניח שכולם ממש אוהבים אותו עכשיו, אבל זה תרגיל מעולה כי הוא מתעסק המון בחיכוך, וחיכוך זה קשה, אז שווה להשקיע בזה זמן. בואו נשמור את זה, ונפתח לנו קובץ חדש, כמה זמן נשאר לנו. טוב, יש קצת זמן, אבל קיבלתי הרבה בקשות לתרגיל השני, אז אני רוצה לעשות איזשהו בריף מתמטי על איך לפתור את המשוואה הדיפרנציאלית הזאת. כי נראה לי, מה שמקשה עליכם זה המתמטיקה ולא הפיזיקה בעניין. אז שנייה, אני אשתף את השאלה, זו שאלה שהיה לכם בבית. אגב, אם הלחץ, קיבלתי המון מיילים פשוט, אם הלחץ זה בגלל ההגשה, תקנו אותי אם אני טועה, הם לא בודקים בכלל את ההגשות, אני אומר את זה להקלטה עכשיו. בטרימסטר הזה הם כן, בגלל זה. כן, הוא אמר שהוא יבחר כמה הגשות רנדומליות ויבדוק אותם. איך כלל אומרים את זה, אבל טוב, בסדר, נראה. הכל מוקלט. כן. מה אני יכול להגיד לכם? שאם אתם מגיעים לפני הגשה ואתם מרגישים שאתם לא יודעים מה לעשות,
הפתרון צריך להיות קודם כל לפנות למרצים. לשניהם יש שעות ייעוץ, להגיע אליהם עם השאלה שיסבירו לכם מה לעשות, ובלי קשר אפשר לבקש מהם בתרגול עצמו מניו המתרגל, נכון? אז אפשר לבקש ממני בתרגול, אנחנו לא הצלחנו, תפתור איתנו את התרגיל, זה המטרה של התרגולים, אוקיי? אבל אמרתי מספיק על איך כדאי להתמודד, עכשיו בואו אני אראה לכם איך לפתור את המשוואה. אז אני לא אכנס אפילו לשאלה כי אין לנו זמן, אני ישר אראה לכם איך פותרים משוואה דיפרנציאלית מהסוג הזה, כי נראה לי שזה מה שיעזור לכם. אני אעשה פה new, יוצא החוצה, חדש, חדש. אוקיי, אז אם יש לנו גוף שנע, בואו נעשה את זה הכי פשוט שאני יכול. רגע, תן לי לצייר. יש לי גוף שנע בתוך מים, אוקיי? ויש לו מהירות התחלתית, רגע, לא רואים את זה, אני אשנה לזה את הצבע. יש לו מהירות התחלתית V, או V0 נגיד, ואני רוצה לדעת מה משוואת התנועה שלו, אוקיי? אז מה שמלמדים אותנו, נותנים לנו את זה כעובדה, זה שהכוח גרר, כוח שמופעל על גוף שהוא נע בתוך תווך, זה שווה ל-BV, אוקיי? מינוס BV, בגלל זה שמתי את זה הפוך מכיוון המהירות. בואו נכתוב מינוס BV, ואז בציור נראה שזה שמאל. עכשיו, מה הבעיה עם הדבר הזה? לכאורה עד עכשיו לא אמרתי משהו שאמור להפחיד. הבעיה שאנחנו עושים משוואת תנועה, פתאום אנחנו מגיעים למשוואה דיפרנציאלית שהיא טיפה יותר מורכבת ממה שאנחנו רגילים. אם אני עושה את זה, אז יש לי באגף ימין את הנגזרת השנייה של המיקום, ובאגף שמאל את הנגזרת הראשונה של המיקום. אז בוא נגיד והייתי מתעלם מהקושי הזה ומנסה לעשות אינטגרל, בוא נראה מה קורה. אז A, ובוא נגיד שזה לא וקטור, נגיד והם באותו כיוון, אוקיי? אני רק מזכיר שזה כתלות בזמן שניהם. אז A שווה למינוס B חלקי MV. ואני יודע ש-A שווה ל-dV, ל-dt, אז אם אני כופל ב-dt, רגע, אני אנעל את הזום הזה, אם אני כופל ב-dt, אני מקבל ש-dv שווה למינוס b חלקי mv dt. והבעיה שבדרך כלל מנסים ככה לפתור את הבעיה. כבר בשלב הזה מנסים לפתור את האינטגרל. אז באגף שמאל, מה שאני עושה עכשיו זה לא מה שאנחנו נעשה עוד רגע. אם אני עושה מ-t עד 0, מ-v של t עד v ב-0, ופה מ-0 עד t. בסדר? עד לכאן ברור לכולם? המטרה שהיא פה זה שיהיה ברור, אז אם זה לא ברור תגידו. אז עכשיו, אם אני מנסה לפתור את האינטגרל הזה, אז אגף שמאל יוצא לי vt מינוס v0, שזה הכל טוב ויפה. ואגף ימין יש לי מינוס b חלקי m שיכול לצאת החוצה. אבל למה שווה האינטגרל של v לפי t? מי יודע? מישהו יודע? יש מישהו ניחוש? טוב, אני אתחיל לשאול. בוא נראה. קרן, מה דעתך אני עושה באינטגרל הזה? זה לא נכון לעשות ככה. אוקיי, אבל למה? למה אני לא יכול לפתור ככה? כי V זה V של T, וכאילו, אתה לא יכול לעשות לזה אינטגרל של dt. למה? כי V זה פונקציה של T, ואתה לא יודע איך לעשות אינטגרל לפי dt. נכון, למה אבל? כי אני לא יודע את הפונקציה. זה לא שאי אפשר... אתה לא יודע לעשות, כאילו, איך תעשה לזה נכון, אינטגרל? כי V, נכון, זה לא שאי אפשר לעשות אינטגרל ל-V לפי הזמן, אנחנו עושים את זה כל הזמן, כדי למצוא את המיקום. אנחנו עושים את זה כשאנחנו יודעים כבר את המהירות. פה אני עוד לא יודע את המהירות, אני לא יכול לעשות אינטגרל למשהו שאני לא יודע מהו. אני יודע שהוא תלוי בזמן, אבל אין לי מושג מהו. אז אי אפשר לפתור ככה את המשוואה. זו הסיבה שהתרגילים האלה הם דורשים משהו קצת מעבר. אז מה הדרך להתמודד עם זה? עוד בשלב הזה, לפני ששמתי את האלה, עד לכאן לא רימיתי, עד לכאן בואו נחזור על מה שעשינו, רשמנו את חוק שני של ניוטון, בודדנו את A, הזכרנו לעצמנו מתוך הגדרה
ש-A זה הנגזרת של המהירות לפי הזמן, והגענו לביטוי הזה. אז מה שאני עושה עכשיו, אני מחלק ב-V, אני מעביר אותו אגף. אז יש לי dV חלקי V שווה, רגע, הלך לי פה המינוס, מינוס B חלקי M dt. ולזה אני עושה אינטגרל. עכשיו פתאום הכל בסדר, כי עכשיו מצד ימין יש לי אינטגרל שהוא פשוט, שזה מינוס B חלקי M t, בוא נגיד מ-0 עד t, כי זה קבוע מינוס B חלקי M, ובצד שמאל יש אינטגרל שהוא פשוט, כי אנחנו זוכרים אותו בעל פה, לא כי הוא, אין בו איזה משהו שהופך אותו לקל, פשוט כי זה זוכרים בעל פה ש dx ל-x זה ln x. אוקיי? אז במקרה שלנו, אני אזיז קצת למטה כי נהיה לי צפוף. בי הזה ממזר. אז יש לי פה ln של v, בין הגבולות vt ל-v0. אוקיי, המעבר מפה לפה מובן? שמח, אני מניח שהוא מובן. עכשיו, אם אני אעשה גבול עליון פחות גבול תחתון, אני אקבל ln של v של t מינוס ln של v0, ויש תכונה של לוגריתמים, חיסור בין לוגריתמים שווה ללוגריתם של החלוקה. זה משהו שלקח לי הרבה זמן לזכור, אבל זה נכון. יכולים לבדוק כאן במחשבון, איזה דוגמה שאתם רוצים, זה תמיד יצא נכון. אוקיי? איך בכל זאת את המשוואה הזאת אני מפשט? כי אני לא, זו משוואה שהיא נכונה, אבל אני רוצה את v של t בפני עצמו. מה אני יכול לעשות כדי לפשט את זה? E בחזקת. נכון. בעצם אני יכול לבוא ולהגיד, יש לי אלפא שווה לבטא. אז נגיד כל זה אלפא וכל זה בטא. בסדר? אז בהכרח e בחזקת אלפא יהיה שווה ל-e בחזקת בטא. זה הבסיס הלוגי למה שאני עומד לעשות. אז אם יש היגיון מתמטי במה שרשמתי פה, אז גם e בחזקת ln של v חלקי v0 יהיה שווה ל-e בחזקת מינוס v חלקי mt, ועוד תכונה של לוגריתמים זה שאם אתה מעלה לוגריתם בבסיס שלו, זה אחד מבטל את השני. זאת אומרת, הדבר הזה שווה ל-v חלקי v0, e מינוס b חלקי mt, או בקיצור, המהירות של הגוף שנע בתוך המים יהיה כזה. אוקיי? אם אני מציב t שווה 0, אני רואה שהמהירות שלו היא באמת v0, והיא דועכת אקספוננציאלית. זה אומר לנו שגוף שמופעל עליו כוח גרר, הדעיכה של המהירות שלו תמיד תהיה בצורה אקספוננציאלית. בזמן. אוקיי? שאלות לגבי זה? כן? אין? אין שאלות. אוקיי, אז אם כך, בואו תכווינו אותי, כי לא נספיק את כל התרגיל. מה הקשה לכם... לא שומע? אולי בסעיף ה' רק תגיד כאילו מה הכוונה במה שהם כתבו מילולית? טוב, אני אקריא, אני אפילו לא יודע מה כתוב שם, אני אקריא. מהו הגובה המקסימלי? טוב, צריך להקריא את השאלה, בואו נגיע לזה. גוף שמסתו M נזרק אנכית כלפי מעלה, במהירות התחלתית V0, בזמן מעופו פועל על הגוף כוח התנגדות אוויר, היחסי למהירות שלו, זאת אומרת, יש לי גוף, נעשה את זה בסגול, יש לי גוף, הגוף הזה נזרק עם מהירות התחלתית V0, והכוחות שפועלים עליו, אמרנו שיש את כוח הגרר, שהוא מינוס BV, ויש את כוח הכבידה, שהוא mg, וזה הכוחות שיש עליו. אז בזמן מעופו פועל על הגוף כוח התנגדות אוויר היחסי למהירותו. אז באלף אומרים חשב את זמן העלייה של הגוף, אם מישהו לא הצליח אני יכול להראות את זה עכשיו, דברו חופשי. ב' הרי כי כאשר b שואף ל-0 מקבלים אותה תאוצה כמו במקרה שלא קיימת התנגדות אוויר, אז תעשו, תראו, זה רק לעשות גבול. ג' חשב את הגובה המקסימלי אליו יגיע הגוף
אם אני יחשב קודם את התאוצה ואז את המהירות, אז הצעד הבא אני אדע את המיקום, ואני יכול להציב, איך אני אדע מתי הוא מגיע למיקום הכי גבוה, זה אותו מקום שבו, אותו זמן שבו המהירות היא 0. אז בהכרח הוא הגיע ל-X max, נכון? כי מה זה הגובה הכי גבוה? זה המקום שבו עצרת. ולעצור המשמעות הוא מהירות 0. ד' בסעיף זה נתון V0, מהו גובה הגבוה, מהו הגובה הגוף עבור זמן כפול מזה שקיבלת בסעיף א'. אז בסעיף א' חישבנו כמה זמן הוא עולה. אז אנחנו יודעים כמה זמן עד שהוא מגיע לשיא הגובה והוא מתחיל לרדת. והקושי אולי בסעיף הזה זה שהמשוואת תנועה משתנה ולא תמיד שמים לב לזה. בהלוך, ה-MG וה-BV היו באותו כיוון. בחזור, עכשיו המהירות שלו היא כלפי מטה, אז ה-MG הוא עדיין כלפי מטה, אבל ה-BV הוא כלפי מעלה. כי ה-BV הוא הפוך מכיוון המהירות, יחסית. אוקיי? אז נצטרך לעשות את הזמן T כוכב, איזה גובה הוא הספיק לעלות, ואז משוואת תנועה חדשה על הירידה שלו, כשהוא נע כלפי מטה. ולעוד T כוכב כדי למצוא עד לאיזה גובה הוא יגיע. אתם מצפים שהוא יגיע, נגיד אני זרקתי כדור באוויר, אני מחכה שנייה הוא מגיע לשיא הגובה, אם אני אחכה עוד שנייה, אתם מצפים שהוא כבר יגיע ליד שלי, יהיה אחרי היד שלי או יהיה לפני היד שלי. אז עלה שנייה, מה קורה אחרי עוד שנייה? שאלה ברורה? אתה יכול לחזור על זה שוב? כן, אני לוקח כדור, אני זורק אותו באוויר. אוקיי? זה היד שלי פה. אני זורק את הכדור באוויר, מחכה שנייה, הוא מגיע לשיא הגובה. עכשיו הוא מתחיל לרדת. ואני שואל אם אני מחכה עוד שנייה, מה יקרה? הוא יחזור, אופציה אחת, הוא יחזור ליד שלי, אופציה 2, הוא כבר יעבור את היד שלי, אופציה שלישית, הוא עוד לא הגיע ליד שלי. אינטואיטיבית, אני לא מבקש להוכיח. זה היה ברור הפעם, ספיר? נראה לי שכן, אבל אני לא מה יודעת להגיד לך שיקרה? בדיוק. אם אני מבינה נכון, כאילו, את הכוונה שלך, אתה מתכוון שזה יעבור את היד? אוקיי, למה? אם הבנתי אותך נכון. תסבירי לי למה. למה את חושבת שזה יקרה? אני שואל בעולם האמיתי, לא בתרגיל הזה. אני זורק כדור באוויר, שנייה הוא עולה, מחכה עוד שנייה, מה אני מצפה שיקרה? אתם יכולים בזמן שאתם חושבים לזרוק כדור באוויר, תראו מה קורה. הוא ירד יותר מהר. למה? כי עכשיו נראה לי כאילו MG גם למטה וגם הזה למטה, לא? לא, עכשיו, מקודם, בזמן העלייה, שניהם היו כלפי מטה. זאת אומרת, התאוצה שהעטה אותו הייתה יותר חזקה מאשר התאוצה שמורידה אותו, כי פה הם מנוגדים אחד לשני. כן, אוקיי. אז מתי את מצפה שיהיה לו מהירות יותר גדולה? בוא נגיד, אני אשאל את זה אחרת. שחררתי אותו במהירות V0. האם כשהוא חוזר ליד שלי הוא במהירות V0? זה כבר אולי צריך לעשות קצת מתמטיקה. אבל התשובה היא שכל עוד יש התנגדות אוויר, הוא עוד לא יספיק להגיע ליד שלי. כי מקודם, בוא נרשום את משוואת הכוחות. בעלייה, היה לי מינוס mg, מינוס bv, היה שווה ל-ma. אז a עלייה הוא מינוס g ועוד b חלקי mv. אוקיי? זה a עלייה. ובירידה יש לי מינוס mg פלוס bv שווה ל-ma. אז a ירידה זה מינוס G פחות B חלקי MV. זאת אומרת, פה הכוחות נוספים אחד לשני, התאוצה הכללית היא גדולה יותר, פה הם מקטינים את אחד לשני, התאוצה הכללית קטנה יותר.
אז במקרה ההלוך, ייקח לו פחות זמן לעצור מאשר שיקח לו לחזור. ואתם יכולים להקצין את זה אם תזרקו נייר. לנייר יש בי מאוד גדול. אם תיקחו דף נייר, תנסו את זה עכשיו, אני מקווה שיש לכם נייר בבית, תזרקו נייר למעלה. אתם תראו שהוא עוצר נורא מהר, אז לוקח לו המון זמן לרדת. נכון? ניסיתם? או שאתם רק רוצות לסמוך עליי? סומכים עליך. תנסי, זרקי נייר באוויר. אז פעם הבאה שתשאלי את עצמך מה יקרה, זה יהיה לך נורא ברור. לוקח נייר, זורק אותו באוויר. לוקח לו נורא מעט זמן לעצור, ראיתם, הוא נעצר בתוך הפריים של המצלמה. כי כל ההתנגדות אוויר עוצר אותו. אבל כשהוא בא לרדת, ההתנגדות אוויר היא כמו מצנח, ההתנגדות אוויר מונעת ממנו לרדת. אז לוקח לו הרבה פחות זמן לעלות מאשר לרדת. והסיבה שבנייר זה אינטואיטיבי לנו, ובאבן זה לא אינטואיטיבי לנו, כי באבן ההתנגדות אוויר היא זניחה, לעומת ה-MG, ובנייר ההתנגדות אוויר היא לא זניחה, לעומת ה-MG, בגלל זה השאלה הזאת היא מבלבלת, כי זה כאילו משחק לנו עם האינטואיציה. אוקיי? והי, לבקשת, היא ביקשה, אני כבר לא זוכר, קרן נראה לי, טוב, לא זוכר מי, היי, מהו הגובה המקסימלי? כאשר גודל המהירות ההתחלתית הוא V0, אבל המהירות ההתחלתית יוצרת זווית אלפא עם האנך. אז מה הם שאלו? הם אמרו, הפעם לא שיגרו אותו במהירות V0 לפה, אלא יראו אותו ככה, שהזווית היא אלפא. והם שואלים, מהי הגובה המקסימלי הזה? למה בחרת את האלפא מתחת ל-V0? אבל המהירות ההתחלתית יוצרת זווית אלפא עם האנך. מה זה אומר עם האנך? את יודעת מה? אני איתך. כן, אני איתך. אני אתקן את זה? צודקת. אם זה האנך... לא, השאלה היא באמת למה הם התכוונו. האנך למה? אבל אני מניח שהם באמת התכוונו לזה, ואז את יכולה פה להראות שזה זה. אוקיי? כן. זה קצת הבנת הנקרא, כי אני מסכים איתך מה זה אומר האנך, האנך למי. אבל אני מסכים איתך שכנראה הם התכוונו לזה. אוקיי? אז אין לנו כל כך זמן לפתור את זה, אבל אני אשמח לשמוע אולי בקצרה מה מבחינתכם מפריע לכם לפתור את זה. מה הבעיה? למה הסעיף הזה הוא יותר קשה מסעיף אחר? כי מה עושים? מה זה? כי מה עושים? אוקיי, מה אני תמיד עושה כשאני רוצה לפתור בעיה בפיזיקה? אני כמעט תמיד עושה חוק של ניוטון, נכון? מה הכוחות שפועלים על הגוף? אין לך אבל F אוויר? יש. נגיד הגוף נמצא באיזושהי נקודה פה, הוא מרגיש כלפי מטה mg, הוא מרגיש במנוגד לכיוון התנועה שלו bv. נכון? אז אם אני אעשה את משוואת הכוחות וקטורית, אני עוד לא אפרק את זה לצירים, אולי זה מה שמקשה לכם שאתם ישר מפרקים לצירים, סיגמה f וקטור שווה ל-mg וקטור, ועוד bv מינוס v קובע. אוקיי? וזה שווה ל-ma וקטור. אז עכשיו המשוואה הזאת היא נכונה כי זה חוק שני של ניוטון, אבל לפתור אותה לא כל כך פשוט. אני רוצה לקל על עצמי את העבודה. מה שיקל על עצמי את העבודה זה אם אני אזכור ש-v הוא בעצם vx לכיוון x, ועוד vy לכיוון y. נכון? מסכימים? כן. אז אני יכול להציב את זה, לרשום את המשוואה בצורה טיפה יותר ברורה. מה הכיוון של g? מינוס y. באיזה כיוון? לא שמעתי? מינוס y. נכון, מינוס y כובע. מינוס b, ואני מציב עכשיו את ה-v, vx, x כובע, ועוד vy, y כובע, ששוב, vx ו-y הם נעלמים, אני עוד לא יודע אותם, אבל זה נעלמים שאני יודע שאפשר להגדיר ככה את המהירות, זה שווה ל-ma.
אוקיי? עכשיו, מה מותר לעשות? בואו נפרט אפילו את A, זה יקל על ההבנה. A זה M כפול AX בכיוון X, ועוד AY בכיוון Y. זאת אומרת, בדיוק כמו שפירקתי את המהירות, אני יכול לפרק את התאוצה. בסדר? עד כאן כולם מסכימים? כן. מעולה. עכשיו, מה אני יודע לגבי וקטורים? אני יודע שאם באגף שמאל הרכיב ה-x שווה ל-3, אז גם באגף ימין של המשוואה הרכיב ה-x צריך להיות שווה ל-3. זה לא תלוי ברכיב ה-y בשום צורה. זאת אומרת, אני יכול לרשום את זה עכשיו כסכום הכוחות ב-x וסכום הכוחות ב-y בנפרד. סכום הכוחות ב-x, מה פה בכיוון x באגף שמאל? רק המינוס b ו-x. נכון? שתי הרכיבים, הדברים האחרים רק ב-y. וזה שווה ל-max. ומה יש לי ב-y? ב-y יש לי מינוס mg, מינוס b ו-y. וזה שווה ל-may. נכון? כן. מי יודע מה התשובה למשוואה ב-x? כבר פתרנו אותה ביחד היום. היום הראינו ש-vx שווה ל-v0 של x, שימו לב, זה תנאי התחלה על x, תפתרו את זה צעד צעד, תראו שזה בא באינטגרל, e במינוס b חלקי mt. היום הראינו את זה לפני פחות מ10 דקות. נכון? המשוואה ב-x היא קלה יחסית, אנחנו יודעים לפתור אותה. אוקיי? איך אני פותר את המשוואה ב-y? זה אולי יותר מקשה, למרות שמי שפתר את הסעיפים הקודמים אז יודע כבר לעשות את זה, אבל אני אראה את זה זריז ובזה נסיים. המשוואה ב-y, בואו נבודד את ay, אז יש לי מינוס g ועוד b חלקי m ו-y. אוקיי? וכמו שאמרתי מקודם, נהפוך את זה ל-d ו-y שווה למינוס g פלוס b חלקי m ו-y dt. וכמו מקודם, אני לא יכול לפתור את אגף ימין. אני לא יודע מהו vy. אז מה שאני עושה, אני רוצה להעביר את ה-vy הזה לפה. אבל אני לא יכול להעביר רק אותו. אם תמציאו דרך שאתם מצליחות להעביר רק את האיבר הזה בלי לגעת ב-g, אז לא יודע, פרס במתמטיקה יצירתית, אין דרך. אז מה שאני חייב לעשות, אני חייב לחלק בכל הביטוי הזה. זאת אומרת, אני חייב לעשות dvy, מינוס g פלוס b חלקי m vy, שווה ל-dt. בסדר? ואז לפתור אינטגרל. עכשיו, האינטגרל משמאל, אתם יכולים להגיד לי מה עשינו לך? למה? נכון? לא נראה סימפטי. אבל תכלס הוא לא כזה נורא, אנחנו נעשה הצבה אחת. אנחנו נגיד, בואו נסמן ש-g פלוס b חלקי m dy, בואו נקרא לו u. מקובל? אם אני אגזור את שני אגפים, אז אני אקבל ש-b חלקי m dvy שווה ל-du. אם אני אבודד, אז vy יהיה שווה ל-m חלקי b du. זה הצבה, וזה הנגזרת ממנו. אוקיי? אם משהו שאני עושה לא ברור, תעצרו אותי. כל עוד אתם לא עוצרות אותי, אני מניח שזה ברור. אז עכשיו אני יכול במקום המונה להציב את dvy, אז יש לי m חלקי b du, את המינוס לא לשכוח, השארתי את המינוס במכנה. ובמקום כל יתר המכנה, מה אני יכול להציב? מה אני יכול להציב פה במקום כל המכנה שהיה שם לפני רגע? u. נכון, תודה קרן. כבר נהייתי מודאג. אוקיי, u. וזה שווה לאגף הזה. האגף הזה זה פשוט 0 על t, כן? זה t. אני אגנב אותו. אז אני יכול פשוט לרשום פה t. מעולה. זה עוד פעם אינטגרל שאני ממש יודע לפתור. אני יודע שלן u שווה למינוס p חלקי mt. עכשיו,
פה יש מתפלגים, האנושות מתפלגת לשני גישות. יש כאלה שאוהבים למצוא את הגבולות של U, כי הגבולות של V ידענו אותם, זה היה מ-VY ב-0 עד VY ב-T. הגבולות של U אני לא יודע אותם, אז גישה אחת זה למצוא את הגבולות של U. אני מעדיף, בשלב הזה אני לא מציב גבולות, אני מחזיר את הצבא. זאת אומרת, במקום U אני רושם G ועוד B חלקי M. אז ln של G ועוד B חלקי M VY, בין הגבולות VY של T, VY של 0. זה שווה למינוס B חלקי M. אוקיי, מובן הרעיון של להחזיר חזרה את ההצבה? כל מקום שרשום U אני יכול להחזיר חזרה את מה שהגדרתי מקודם ש-U שווה. כן, ברור. בסדר? כן. יונתן. נשאר רק להציב את הגבולות. כן. אי אפשר לפתור את זה לפי המשוואות דיפרנציאליות שיש בדף נוסחאות, במקום לעשות את כל האינטגרל הזה והכל? כן, אפשר. זו שיטה אחרת. אם תרצו, אני יכול את הסדנה הבאה להתחיל מלהראות איך להשתמש בדף נוסחאות במקרה הזה. דעתי האישית, עדיף להכיר איך לפתור את המשוואה הדיפרנציאלית. זה כאילו מרגיש אסון גדול בתחילת התואר, אבל זה כאילו זה מקום קצת בסיסי וזה נורא שימושי להמשך. ספיר, אני משתיק אותך. אוקיי. זה כאילו בתחילת התואר מרגיש איום ונורא, אבל אם מבינים את זה בתחילת התואר, אז בהמשך התואר העבודה נהיית יותר קלה, כי אנחנו משתמשים המון במשוואות דיפרנציאליות בכל הקורסים בהמשך. אז אם תגידו לי במייל אם זה מעניין אתכם, אני אעשה איזה רבע שעה 20 דקות על איך להשתמש בדף נוסחאות, אבל שני הדרכים מגיעות לאותו תשובה. אוקיי? אז עכשיו אני רק אשלים את השיטה הזאת. אז ln של G ועוד B חלקי M VY, חלקי גבול תחתון שזה G ועוד B חלקי M VY בזמן 0, שווה למינוס B חלקי MT. ועוד פעם אנחנו נעשה את האקספוננט, מפה זה ממש, זה מאוד דומה, רק צריך לעבוד טיפה יותר קשה לבודד את VY. זה שווה ל-G ועוד B חלקי M VY ב-0, E במינוס B חלקי MT. אז VY, בואו נעשה את זה בלי לטעות, זה M חלקי B, G ועוד B חלקי M, VY 0, E מינוס B חלקי MT, מינוס G. ואפשר פה לפתוח סוגריים, לפשט את זה אם רוצים, אבל לדעתי זה סבבה ככה. יש לנו רכיב אחד שהוא תלוי באקספוננט, ורכיב שני שהוא קבוע. אוקיי, אז זה הדרך לפתור את בעצם מה שראינו בזמן שהשקענו בכוח גרר, ושוב, תשלחו לי, אם תרצו, אני יכול, אם מני לא יעשה לכם את זה בתרגול, ואם תרגישו שאתם מגיעים לשבוע הבא, ועדיין זה לא ברור, אז אני יכול להתחיל את הסדנה בתרגיל הזה, נפתור אותו בצורה מסודרת, כל סעיף, שלא יישאר משהו לא ברור. אבל באופן כללי, המורכבות של כוח גרר, בגדול כיסינו אותו. הכוח כל הזמן משנה את הכיוון שלו, כי המהירות בפוטנציאל כל הזמן משנה את הכיוון שלו. אז הדרך להתמודד עם זה, זה לחלק את זה למשוואה ב-X ומשוואה ב-Y. וכאילו להפוך את המהירות לשני נעלמים. ומצאנו, אחרי החלוקה ראינו את המהירות ב-X, שזה משוואה שאנחנו מכירים. במקרה שיש לנו משוואה כזאת ב-Y, שיש איזשהו שארית כזאת, אז הצבא הזאת זה מה שפותר את זה. זאת אומרת, הדרך להתמודד עם זה זה להציב, ואנחנו פשוט מגיעים לביטוי שהוא יותר מגעיל, אבל הטכניקה היא מאוד דומה. ושוב, כמו שאמרתי, אם תרצו, תשלחו לי מייל, אני אוכל להתחיל, אם לא בכל התרגיל, אז לפחות במה שספיר הציע, הפתרון באמצעות דף נוסחאות. זהו.
אם אין שאלות, אז נסיים להיום, כבר חרגנו מהזמן, אז מספיק. אוקיי, מעולה. תודה אז יאללה, רבה, אז, יונתן. המון תודה. תודה. בכיף נתראה ביום שני הבא, וזהו, דברו איתי אם יש בעיות עם התרגיל. ביי.